סגנים, גם זה שיחקו את היום, יפה, חבל, יום הסגנים, גם רמקול וטוב, אחת, מקווה מאוד שזה בסדר. הרב אליעזר בעזור בכל אופן. טוב, רבו ישראל בעזר השם, כל אחד ואחד, לפי כבודו מעלתו. היום הגעתי בזמן, כן, רשום במודעה 11:30, והיום הגעתי בזמן. אני הגעתי בו לפני גמר, ברוך השם, הכל בסדר. עכשיו, דיברו איתי בלוויינים, שזה קצת, יש כאלה שאומרים שזה קצת מאוחר להם. עכשיו, אני, הלוויינים מאוד מעניין אותי כמובן, כי שזה, יש זיכוי רבים והכל, אבל מה שמעניין אותי זה עיקר זה הציבור שנמצא כאן כמובן, אלה שבאים מהישיבות ושיוצאים עוד מעט, עכשיו בדרך כלל מגיע רבע ל-12, תכף יגיעו כולם, אני אשאל את זה עוד פעם באמצע השיעור, אבל כאילו, אנחנו נעשה כמין שאלון כזה, מה מעדיפים, שיהיה 11 או 11:30, כי יש כאלה שיוצאים בסדר שלישי, ואז שזזים וכולי, אברכים, יש כאלה שיתייאשו באשמה, אחי. אתה התחלת את השיעור הזה בביום הרתחיל בשעה 8:30, כן, בליל שיעי 8:30. אחרי שנה זה עבר ל-9. תוך אותו שנה, 9:15, כן, סוף שנה, 20:10. 20:10, 10, מי שזוכר, אתה השתשלו, 10:15. לאט לאט זה הגיע, היום זה 11:30, השתבח שמולד, שבוע שעבר זה כבר התחלנו ב-5:12, אבל היעד, כי הכוונה הנקודה, עכשיו זה עומד על 11:30, וזה כבר כמה שנים יפות, עומד על 11:30. אבל אם בכל אופן רוב הציבור מעדיף ב-11, אני אעשה השתדלות, ככה אני אגיע יותר, למשל, עכשיו בא מנתניה, מגיע בכל מיני מקומות, כן, אנשים שזה ליל כאילו משהו כמה שיותר חם, מה שנקרא, אבל אם יעדיפו יותר מוקדם, אנחנו בעזר השם נעשה שיגיעו כולם, נעשה עוד פעם שאלון, והציבור יחליט, הציבור יאמר את דברו בסייעתא דשמיא. וגם צריכים לשאול את זה, כי יש פה שיעורים גבוהים, הבנתי כאילו שזה... אה, זה מה, כאילו, עבודה, לא עושים שום שאלון, כאילו, 11:30, אבל נדאג, 11:30, בלי לדר. אני אומר רבע לאחד, אולי זה יצא את היצר שככה אני אומר את זה. עד אחד בלנדור, בסדר? אם אסיים רבע לאחד, כאילו, אז אני צדיק. ואם אחד, אני בסדר. מעל אחד, זה כל שבוע לפי עניינו. ורבות הרב אליעזר. אפילו השתייה לא הגיעה, כן, ועכשיו כן, הכל בסדר. ורב אליעזר, טיפה, אם אפשר טיפה להוסיף לי גובה, טיפה שאני לא אצטרך לבלוע את הרמקול. טיפה, אם אפשר. בעזר אשר רבו ישראל רוצים להתחיל, יש לנו הרבה עבודה, פרשת ויגש, ויגש אליו יהודה, למה הוא ניגש אליו, ומי בכלל יהודה שהוא ניגש אליו, כן? בקיצור רבותיי, פרשת ויגש, פרשה מאוד חזקה, זה הפרשה, אני שמתי לב, אתם יודעים, אני מאוד נהנה, אתם יודעים, בדרך כלל פרשת ויקרא, במדבר, אתה יודע, יש עשרה שמאזינים לספר, יש עשרה, עשרה שמאזינים לספר דבר השם. זה מטוס אתה לא ככה, אתה יודע, כן? אף לי יפוני, בקיצור. כן, אתה מבין? זה מטוס, חבל הזמן. אחת, אחת, איי, סי, רב אליעזר, אני איתך. סי, סי, אחת, שתיים, שלוש. אתה שמע, ביי, רבה. לא רבה, תיובטה, זה היה קשיה. אחת, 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 איי, איי, אחת, סי, סי, אחת. לא ראית אי כל כך, אתה מבטיה? אחת, אחת, איי, איי, סי, אלן, וסלן. אחד, אחד, איי, או, הנה, הנה, זה, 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 זה היה הקול שלי. לא, עכשיו זה חוזר פעם לזה. אחד, אחד, לא, הורדת יותר מדי רבנו, זה שהייתי בן 13. אחד, אחד, איי, סי, או, הנה, זה, אז חזרתי לגיל 40. סגור. טוב, בעזר השם, שרקו הגדול הרב אליעזר, רבותיי, הרבה מחיאות כפיים לרב אליעזר. הוא עושה מסירות נפש. הוא גם בא לשיעור ביום שלישי, אולי יש הרבה כאלה שלא יודעים על השיעור בימי שלישי. בימי שלישי, בסביב הקהילה, אני מדבר על נושאים, לא פרשת שבוע. תופס נושא, עכשיו התחלנו נושא שבס, כן, עניינים של שבס וכולי, זה משהו גבוה מעל גבוה. אז מי שרוצה בימי שלישי, 10:30, שם זה קצת יותר מדויק מפה, 10:30 מתחילים, עד שמסיימים, בסייעת נשמע. כן, בעזר השם, 10:30, מי שרוצה בקהילה, רחוב אברבנאל 48, בעזר השם יתברך בסייעת נשמע. כן, משהו לא יודע עוד. יאללה, יש לך כוח גדול, תודה רבה. של הרפלאצ'י משהו? של הרפלאצ'י? יש לך כוח, תודה רבה, יש לך כוח, תודה רבה, יש לך כוח גדול. טוב, רבו ישראל בעזר השם, אנחנו מתחילים סופית בסייעתא דשמיא, ויגש אליו יהודה. ויגש אליו יהודה, רבו ישראל, יהודה ניגש, מה זה ניגש אליו? מה זאת אומרת, מי שרואה את המדרש, חביבי זה מדרש של מרוקאים, אחי, מה זה מדרש של מרוקאים, להבדיל, כן? יהודה חביבי מקבל את האורות, יוצא לו שערות מהחזה, כמו אצל המרוקאים, אתה יודע, עם השרשרת שלך, עם פה צומח, אתה יודע, זה כמו אש, רואה את האחר, להבדיל, כן, להבדיל, אין הבדל כשחשכה לא יהיה בלגן, כן, בקיצור, אבל אתה יודע, זה מדרש, מדרש, יהודה יוצא בדם העין, ומביא שהגה, חביבי, אבל שהגה של הסמכות, וואו, פתאום כל המצרים, שומתי, שיקיליתי, סאודון, ג'וינה, מה קורה? בום, נופלים, נשבע להם השיניים, שתבח שמולה, אתה יודע, רופא שיניים היה מבסוט שם, חבל הזמן, אתה יודע, פעם את אחד, הגיע למגרש כדורגל, והוא עומד שם ביציע, בטריבונה, וצועק, יאללה מכבי, תנו להם בשיניים, יאללה מכבי, בשיניים. אחרי 5 דקות הוא צועק, יאללה הפועל, תנו להם בשיניים, יאללה הפועל, תנו להם בשיניים. אחד אמר, בוא נהיה חונדול, אתה מכבי או הפועל? הוא אומר, לא זה ולא זה, אני רופא שיניים, אחי. כן, כן, אז יהיה הרבה עבודה, ויתנו להם אלה בשיניים, אלה בשיניים, יהיה הרבה קלינטורה. בקיצור, עבודה, שימו לב טוב, אז הוא צועק, שיניים, שיניים. עבודה, יהודה הביא צעקה, חביבי, כל המצרים,
שיעורים על השיניים, פרעו נפל מהליכון, פרעו היה גמד, כן, היה לו כיסא עם הליכון ביחד, ואף לו הטיטוט, והיה תינוק קטן, כן, חבל לבן, אף לו הפמפרס, פרעו נפל, חבל לבן, איזה שעגה, מה זה שעגה, צריכים להבינו מה הולך כאן, ירבוי היצ'יק שהוא הרן לי, תראה מה הולך כאן, כבר פחד עודים, עבודיי, יוסף הצדיק, סליחה שאני עושה את זה ככה באווירה של הזה, אני פשוט מוריד את החומש לימינו, מה שנקרא ככה, שיכנס טוב לעצמות, יוסף, איך אומרים בלשון החוב, כן, להבדיל, גם לא היה בוא נגיד לשון הגמרא, קטלה קניה באגמה. זה משפט שגם ברחוב זה יפה, שמע אחי, לא קטלה קניה. בקיצור כזה, שמע, אפשר להכניס את זה ברחוב. בקיצור רבו ישראל עובדים על זה עכשיו. בקיצור רבותיי, שימו לב טוב, ממש, מה? אני מהמדרש, מספר שגם יוסף לא היה כזה קטלה קניה. אמר לו יוסף, מה, אתה בא איתי ככה בקטע של המצרים, שיניים בלגן? יוסף אמר לה, עמד ליד עמוד, עמוד גדול, עושה עושה, פתאום טבעי בעיטה, פעם, גידוי ניגודנו. העמוד נהיה כמו הסוף של הקרונפלקס. תגידו את הסוף של הקרונפלקס? הוא הכי טעים דרך אגב. זה מה שמשרים לי אחר הצורת, אני מלחם את עצמי כאילו. תגידו, פירר את העמוד. יהודה מסתכל עליו, וואו, I can't believe. תראה מה הולך פה, וואו. עבודיי, יוסף פירק את ה... ואז הם אמרו, שמעת, שמעת, גם בקטע של מנשה ואפרים, מנשה הביא לו בומבת שמול שמעון דגנת. אמרו חביבי, זה מכה של בית אבא, זה מכה של... אתה לא חושב שזה גם מסר גדול, דרך אגב, מה זה מכה של בית אבא? שזה מסר גדול. אתה יודע, בדרך כלל אמר לי פעם, מישהו חכם, בחיים אל תעשה עסקים משפחה. בחיים. למה? משפחה לא נעים לך לריב איתם. ובסוף אתה מותח, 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 ואז חביבי זה לא ריב, זה מה שנקרא ביידיש, נהיה חרבה ודרבה, נהיה בלגן שלהם, לכן אל תריב משפחה. אל תעשה עסקים משפחה. למה? כי מכה של בית אבא, זה כואב. מכה של בית אבא, שמקבלים מכה מאח, מדוד, מחבר, זה מכה הכי כואבת שיש. אומרים שפעם אחת, העץ, העץ הקרש, הלך פעם אחת לפחח. הוא מגיע לפחח, והוא שומע את הברזל צועק, הרי מה עושה הפחח? לוקח את הפטיש ודופק על הברזל. והוא שומע את הברזל צועק, וואו, וואו, הברזל שואל, וואו, וואו. אמרו לו, העץ, הקרש, בוא נאחי, מה אתה בפניקה? וואו, וואו. אתה יודע מה עושים לעני בבני ברק? אתה יודע מה עושים לעני בבני ברק? חבל על הזמן, כשמגיע סוכות, פרקים אותי. סוכות חזוני, שאתה יודע, כשלדעים עושים סוכה, זה עם כל הגשמה, אתה יודע, בפרוע בריסק, אתה יודע, אתה פאפר, יש כזית, בום, אתה יודע, כן, פרקים את הסוכה, חבל על הזמן. שיהיה קרה, אמרת לך, איזה בריסקר אחד שהוא שרף את אשתו, בגלל שהיה לה פאה, והוא חשש שיהיה בסיס לעבוד הזורר, אז לכן הוא ככה שרף אותה לגמרי. וגיד, תורים שיש עבודה זרה בפאות, ודין בסיס דבר אסור, הוא שרף אותה. וגיצור, איזה אחד בפרשת זכור, הוא קפץ מהגג, היה לו צד שהוא המולק. וגיצור, רבי יצא להמשיך הלאה, אתה יודע, יש להם הרבה חומרות, והנה, שימו לב טוב, שימו לב טוב. אמר לו, מה אתה בוחד? תגיד לי, מה, וואו, וואו, וואו. אמרת, שימו לי בסוכות, קוראים אותי, חבר חן הזמן. לגמרי. טוב, בקיצור, מראה, ברמתי, שימו לב טוב. אז אמר לו, חביבי, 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 אתה תשווה אותי אליך? אתה עץ, קרש. אתה מקבל מכות מהברזל, זה לא אחיך. זה לא אחיך, זה לא משפחה. אני ברזל, מקבל מהברזל, זה אחי. מכה של בית אבא זה כואב, זה לא סתיו. יניס אותו, נתן לו בום, נכנס בפנים, קדימה. גד גידוד יגודנו, יאללה, ישועות, הצלחות, כנס. המצב נהיה חם. פתאום עם כל המצב החם, פתאום יוסף בוכה. ולא יכול יוסף להתאפק. ככה אתה רואה בריאון, כאילו, גד גידוד יגודנו, פאפא! כאילו, איך זה עולה? כאילו, אני גם קשה לי להדגים את זה, כן? כאילו, איך זה עובד? אבל אדם בא, כאילו, בלכה מאוד, אין, יש בדיחה מפורסמת, היה איזה אחד, הר אדם, ארבע על עשר ברום עשרה. היה גבוה, גדול, ומשהו, היה לו שרשרת שחי, פה צומח, בראש דומה, משהו מפחיד. שיקור, נכנס כל פעם לבר, צועק, תביא לי בירה או ש... הוא מסכן, דחליל, הוא של הבר נקניק, קטן, וכך, כך, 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 אחי, למה אתה בלחץ, למה אתה בלחץ לעצבים, כך, בבקשה, פעם סירבתי לך, הוא גלת שאוף רייר, כל יום מגיע, מגיע כל יום בבא בערב, תביא לי בירה או ש... כך, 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 תביא לי בירה או ש... כך, כך, תשמע, הוא קולל, אחי, זה לא עסק, תביא לי בירה או ש... או ש... תשמע, ייגמר פה כל הדם, שאלת את הבא שלו, מה עושים? אמר לו, מה זה מה עושים? קרא לי איגור. אמר לו, סקיוז מי, מי זה איגור? אמר לו, איגור, מי זה איגור? מי לא מכיר את איגור? הוא נכנס בפתח, נהיה חושך. ענק! אבל טוב, תקרא לי איגור. בא איגור, כן. מישהו קורא אותי? אני, מישהו קורא אותי, אני בא. רגע, אתה בא או בא? מה זה משנה? בא, בא, זה אני. זה לא בדיחה, זה באמת היה לי ככה, כן. אז אחד דיבר איתי רוסי, חבר'ה, הוא בא לארץ חנטרי.
אז הוא התחיל לדבר איתי, אני בא, הולך, הולכת, בא, וזה, כאילו, אתה יודע, עברית שפה נהדר. אתה יודע, עברית שפה נהדר. אמרתי, שמע, אומר לי, מה זה משנה, הולך, הולכת, זה אני, כאילו, העיקר אני בא, מה אכפת לי עם זה, כמו זכר, אהבתי את היציאה שהביא לי, מה שתקתי. וגיצור, מה זה משנה, הולך, הולכת, זה אני פה, לא? וגיצור, נמשיך הלאה. קראו לי איגור, איגור אמר, מה, what is the problems? אמרו לו, problems, יש פה איזה אחד, תביא לי בירה אושה. הוא אומר, הכל בסדר. בקבוק, אני לא אומר, אני גובה חד פעמי, וודקה חד פעמי, לא צריך הורד קבע. הוא בא עם הורד קבע, חד פעמי, וודקה, יש עוד. טוב, עובדי, הוא מגיע. עכשיו הוא אמר לו, יש לך דלפק? דלפקת? אמר לו, דלפקת. מה זה דלפקת? אני קרוב משפחה שאשתו הולכת עשה, לא רוסייה, לא משנה, זה הולכת עשה, איזה ידע, שלא יחשב שזה בזיון להיה, אתה ידע, כי זה באמת לא קשור. היא באה, אולי אסטורלת, היא אומרת לנהג מולית, נהג, תעשה פה פרסק. תעשה כאן בבקשה פרסק, ואז היא אומרת לאמא שלי, היא אומרת, יכולה לקנות לי במכולת, שמפו ומרקח. כן, כן, ברקיה. בקיצור, נמשיך הלאה. טוב, בקיצור, מוראי, מוראי, שימו לב טוב. אז בקיצור, אומר, יש לך דלפקט? אומר, כן, יש דלפקט, יש. אני נכנסת בדלפקט, ושם אני יושב, ונכנסת, יושב, מה זה משנה? זה אני, כאילו, נכנס בפנים. נכנס בפנים. אומר, אל תדאג, יבוא זה, יבוא דודי, אחי צעדיו, יש עוד, אל תדאג. רבותיי, ההוא מגיע, הוא לא יודע מה יש מתחת, הוא לא מכיר את איגור, עדיין לא הכיר את איגור, שתבח שמולת, ההוא מגיע, ואיגור מתחת. הוא צועק, תביא לי בירה אושה, פתאום איגור בא, הוא שימא! הוא אומר לו, ספרייט, גילי, שוקו, אני משלם, אתה יודע, אני משלם, אל תרתח, אדון עזרי, הכל בסדר, הכל בסדר, איי, איי, איי. זה מובן, זה מובן. הנה הגיע המשלוח של הבח שמולת, נראה כאילו את ההוגרים ביחד גדול, זה כאילו, כאילו באת עם כלום, אחי, אתה יודע. איזה חזק, בוא שירו אותך במצלמה, בוא שירו אותך גם בלוויין, שידעו על מה אני מדבר. יופי, יופי, כל הכבוד. כי זה רק חסר השם שישמע לך משהו, ולאט לאט לאט לאט, קח את הזמן. אה, לא, אתה לא לוקח לי כלום היום? אתה יכול לוקח? אתה יכול לקחת את הערב לחצ'קוב? לא קוראים לחצ'קוב, זה שם חיבה. שם חיבה לחצ'קוב. טוב, בקיצור, עבודה נמשיך הלאה. בקיצור, זה מובן, בא זה, כאילו, במדיחה, אתה מבין את זה חבל הזמן, אבל ביוסף הצדיק, מה זה, חביבי, נותן בעיטה לך, מה הולך פה? באמת, עסק לא מובן, חבר'ה, באמת, זה מובן, אתה יודע, יש פה מעצב, יש פה מלחמות, בלגן, היה בלגן, מה זה בלגן? אתה יודע, דם יוצא מהעין, זה שמשמור והפחיד, זה מפחיד, מפחיד, שערות, שערות מה, כאילו, זה לא, יש לו מרוקאים שיש לו שרשרת של חי, והשערות יוצאות, אתה יודע, ככה מהשרשרת. פה זה יצא מהחולצה, אחי, ניקב את החולצה. יא בויה, אתה יודע, זה בלגן שלם, אתה יודע, עכשיו יהודה לא היה, שכן יש להם שרשרת ויש לו השערות כאילו זה סוודר טבעי. יהודה זה משהו פנימי כזה נכנס, זה כאילו ברזל, זה לא סדר, זה ברזל, זה פחד פרדים. סיפרתי לכם אז אחד שהלך לחתונה של חבר'ה צעירים, הוא אומר לזה שלידו יו, איזה חתן, איזה חבר'ה צעירים, איזה חתן שעיר, איזה חתן מכוער, איזה שעיר. הוא אומר לו, תתבייש לזה שלידו ותתבייש לך, זה לא החתן, זו הכלה. וזו הבת שלי, היא אומר, סליחה, לא ידעתי שאתה אבא של הכלה, אומר, אני לא אבא שלה, אני אמא שלה. בקיצור, רבותיי, נמשיך הלאה. שימו לב טוב, שימו לב טוב. טוב, רבותיי, בלגן שלהם, יהודה יוצא לו סבס, פחד, פתאום יוצא בוכה, מה הולך כאן? אני אתחיל מאורחיים הקדוש, אורחיים הקדוש אומר, ויגש אליו, איי, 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 רבותיי, היה פה משהו מיוחד, מה היה פה משהו מיוחד? תשמעו, ויגש אליו, מה זה ויגש אליו? אומר, יהודה הבין שהוא לא יכול לעשות צדיק, הוא הבין שהוא לא יכול לעשות צדיק, הוא לא יכול. מה הוא עשה? והגש אליו, הוא אומר, הוא ניגש לו, ואתה סיפור אותו על אחד האדמורים, שבבית כנסת מישהו רואה איזה מויסר אחד. והאדמור הזה לא היה אחת מאיש, לא פחד מאיש, דיבר על המויסר הזה. בקיצור, דיבר עליו, עשה לו, מה זה פולסא דנורא בבית הכנסת, סילק אותו. הוא אמר, חכה, אני אטפל בך כבוד רב, תפוס לו עוד. זה אומר, אחד הרבל עשה בכרכרה, הגיע אותו אחד, הגבאים שקשקים, כי הוא היה גם רעלימה, גבאים שקשקים. טוב, אמר להם, לא לפחד רב, יש עוד. רבותיי, איכשהו ככה, זה הגיע מויסר, איכשהו הגיע לרב, היא באה עם סכין, איכשהו הגיע לרב, התחיל לבכות כבוד הרב, מכילה, תמחל, על חטא שחטאנו לפניך, ביבי, זיון, תסלח, על חטא שחטאנו לפניך, בגאווה ובוז, תמחול, על חטא שחטאנו לפניך, תדע, תמחול. טוב, הלך,
אמרו לו, כבודו רב, איך זה ככה עשית? אמר פשוט מאוד, שהוא ירד מה... זה, הבנתי שהוא בא להרוג אותנו. ואז הכנסתי בלב שלי, אני אוהב אותו. אני אוהב אותו, אני אוהב אותו, אני אוהב אותו כמה שהוא חונדול, אני אוהב אותו, אוהב אותו, אוהב אותו, אוהב אותו, כן, בארגזים, אבל אוהב אותו, אוהב אותו, חבל על הזמן, אוהב, זה עבד, זה עבד. יש קבלה, ככה אומר חיים ולא שנפים בן אדם, יש עליו איזה קפדה או משהו כזה, ומישהו רב איתו, שמו, זה יסוד אמיתי וזה בדוק בנושא, חבר'ה, שמישהו רב איתו ולא מצליח, לא מצליח להתפס איתו. אתה בא מבקש סליחה, בן אדם לא מוכל, לא מוכל לך, לא מוכל לך, לא מוכל. מה זה לא מוכל? לא מוכל, לא יעזור שום דבר, לא מוכל. יואו, אתה אומר, ריבונו של עולם, עובר עוד כיפור, ועוד כיפור, והבן אדם לא מוכל. עובדה, שבו מה אומר רב חיים וולושין, וזה בדוק בנושא. אומר רב חיים וולושין, אם אתה תכניס בלב שאתה אוהב אותו, אני אוכל לך. שנאמר, כמו שאמרה זה, עד שוף, עד שוף חמת אחי, מה אמרה לרבקה, אמרה לעשו, ליעקב, תלך לאחי לבן, לחשוב לחרן, ועד שוף חמת אחיך, מה כתוב? ממך. אומר רב חיים וולושין, ברגע שאתה תאהב את עשו, הוא כבר אוהב אותך בכל יום. ולכן כל הפרשה שהם נפגשו שם, יש לך, אחי, יש לי רב, אחי, הכל, אחי, אחי, מי שם נכנס למושג, אחי, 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 אתה יודע, מה נכנס למושג? ולמה? אוהב, אוהב, אוהב. אומר הרב חיים הקדוש, ויגש אליו יהודה, איי, איי, איי. אומר הרב חיים הקדוש, ויגש אליו, הוא הכניס את אהבתו בליבו. גם ייגש אליו, זה קל לזכור, לאו בארמית זה אהבה, הוא אהב אותו, ייגש אליו, אהב אותו, חבל הזמן, השתבח שמולד רבותיי, זה, ברכה עם הקדוש, אפשר, אפשר בשניות לרקר בן אדם, איך בלשון יפה, בלשון יפה. ממש בקצרה, יש פה מסר גדול דרך אגב, זה מסר חשוב מאוד בפרט לחבר'ה שהתחתנו בעזר השם יתברך, לחבר'ה שכבר נשואים זה גם מסר גדול, וגם בכלל בבית, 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 גם בחברה, בישיבה. אתם יודעים, כל דבר בן אדם יכול להשיג בעצבים, ויכול להשיג גם בנועם. אתה יכול להשיג את זה בעצבים וגם בנועם. אותו דבר. שאלה איך אתה משיג את זה. הנה כתוב שם אצל משה רבנו, שמשה רבנו כתוב שדיברו עליו ציפורה, כן, דיברו עליו מרים ואהרון דיברו משה רבנו, משהו פרש מציפורה. מה, רק משה דיבר השם, גם בנו דיבר השם. כן, מה? שואל התוספות בהומס, אני לא מבין. מה זה רק? מה? אלוקים הסכים איתו. אלוקים הסכים איתו. מה אמר לקודש ברוך הוא, ואתה פעם מודים עדית? זאת אומרת, טוב מאוד שפרשת מהאישה, כי אתה מדבר כל הזמן איתי, אתה לא מתאים שתהיה כביכול נשוי ואז כביכול, טוב שפרשת מהאישה. ככה, שאלת אסס, כאילו, מה רצו מרים ואהרון למשה רבנו? הרי הקודש ברוך הוא הסכים משה רבנו. חבוד, אי אפשר טיפה להיכנס יותר קדימה, חבר'ה, הגיע, הגיע עוד. חבר'ה, השיעור מתחיל ב-11 וחצי, לא לאחר. איזה כיף, זה פעם ראשונה שאני לא אחרתי, אז אני מרגיש טוב. טוב, אני ממשיך, רבו יזה. אז בקיצור, כך שואל הטייספס, מה רוצים מרים ואהרון ומשה רבנו? הרי הקודש ברוך הסכים על ידו. אומר הטייספס, הייתה להם טענה של הגמרא במסכת מכות דף י', בדרך שאדם רוצה ללך, בא מוליכים אותו. מי מוליך אותו? מי מוליך אותו, חבר'ה? מי מוליך אותו? שמע היה יפה מאוד, המרש"א כותב, אתם צודקים, זה אפשר, המרש"א כותב, מוליכים אותו, זה מלאכים. איזה מלאכים? מלאכים שהוא ברא מהמצוות שלו. אדם קם בבוקר, אומר, ריבונו של עולם, משתוקק אני אליך. ריבונו של עולם, נדבר גלויות, איזה כיף בעולמך לחיות, אה, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם. כאדם קם בבוקר, איך שהוא לא מלך, מה אומר לנו רבינו היקר? מה שלום הרב? איך הולך? הנה הכיסא, בבקשה. אתה צריך להיות ראש ישיב, הרב, להעמיד דור של... לא, לא, זה קצת גוסר. להעמיד דור של קופיק, זה חשוב מה זה, זה רגע. אתה אמרת שגם ביטאים נהנים החיים, יפה מול חיים, חיים, טועים עם שולם. הלאה. זה ליטאי, חבר, ככה צריך להיות ליטאי. שיר הלאה, חבר, שיר הלאה! אה, שלא, לא שומע. לא, לא, כל טוב, כולם בסדר. לא, חס ושולם, זה שנה בפירס, זה נגיד, חבל עליו. נגיד, שימו לב, רבויסי, שימו לב טוב. הלאה, אנחנו פה, הרעיון זה כולם ביחד, זה הרעיון. דרך אגב, יש בבית שמש, סיפר לי מישהו, יש לוויין, שלנו בלוויין, של שישי פה של השיעור, ליטאים, ספרדים, חסידים, בחדר כזה, חצי מפה, אפילו רבע מפה,
והם מגיעים כל השישי. פעם אחת לא היה לוויין, הם עשו זיץ, חביבי, הליטאים, החסידים, הספרדים. רבע חסידי, רבע ליטאי, רבע חסידי, רבע הספרדי. כאילו, התחילו להחסיר חסידים, כולם בדבקו את אש, אחרי זה היה ליטאי, כאילו, כולם בחו, ואחרי זה, כאילו, הספרדי עשו מקאמים, ואז האשכנזים הלכו הביתה, כאילו, עשו אליו, אבל היה צוחק. אבל היה יפה, היה מאוד יפה. אתה יודע, אשכנזים קשה לשמוע את המקאמים, כאילו, מה זה הדבר הזה? מה זה מואזין? מה זה מלח מים? מה זה הדבר הזה? לא מבינים מה זה הדבר הזה, אתה יודע. באמת זה נשמע מואזין, כן, אבל זה יפה. כן, אמרו שזה היה של הלווים. לדעתי זה לשון נורא ללווים. בקיצור, נמשיך הלאה. אבל צוחק, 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 צוחק. בקיצור, שימו לב, טוב, לא, באמת יפה. אני אוהב גם לשמוע, 5 דקות. בקיצור, נמשיך. אני אחרת, הכל הומור כן, שלא היה מאמין שאני באמת מתכוון לזה, כן? בקיצור, שלא יוציא עליי חבושה בצ'קבים. אלא, למה ככה דיברת עלינו? בקיצור. אחי, השירים שאתה שר יותר טוב, כן. דרך אגב, גם הספרדים לא מבינים מה קורה לשירים של אשכנזים. כאילו, דקה בואו אל גרם של השיר אשכנזי. אוי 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 שבס, אוי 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 שבס, אוי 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 שבס, תראה כמה מילים. אוי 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 שבס, כאוי דש, ותראה את המזמון הזה דופי. אוי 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 שבס, זה חבל הזמן. זה כמה מילים, חבל הזמן. זה שיר גאון, כאילו, גם החרוזים, כאילו, שבס ושבס, זה אותו חזור. עכשיו, הקטע זה גם אותו גימטריה. חבל הזמן, מילה פלאים, נשתבח שם לאט. אומרים מה קורה כאן? אוי אוי שבס, אוי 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 שבס, לא שומע, נו? אוי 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 שבס, קוידש, אוי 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 שבס, אוי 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 שבס, אוי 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 שבס, קוידש, אוי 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 שבס, אוי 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 שבס, קוידש. יש עוד פזמון, יותר גבוה, כן, בקיצור. לא, בקיצור, אבי סי, אש, אש, אז אני ממשיך הלאה. טוב, בקיצור, בקיצור, אני, השאלה שלך, שמעת כל לשון, יש לך כמו. השאלה שלי הייתה, מה פתאום אתה התחיל, בעצבים, מדרש המפורסם, יצא מהחולצה, ויוסף מביא ביתה לארון, יהיה את זה של הקונפלקס, כאילו, בלגן שלם. אני עושה לו, כאילו זה כתוב בספורנו, זה כאילו כל זה המחשות שלי, כאילו, אני מסביר לך את זה, כאילו זה כתוב פורש, כאילו, לא, השרה כתוב, אבל הקרומפלקס לא כתוב. אולי זה כתוב באלון שלי, יכול להגיד. טוב, בקיצור, אבוי סי. אז פה שאלה גדולה, פה שאלה שנשאלת. אתה יודע, חרבה, הודרבה, צ'ורטי שגילתים, סורדום, בורדום. הייתי בקלום. אל תנסו להבין מה אמרתי, אני גם לא מבין. ופתאום אני עושה בוכה. אז מה, הרוחם הקדוש? והיגש אליו, הוא ניגש לליבו. ניגשתי ליבו, זאת אומרת, ויגש אליו, אני אוהב אותו. ואז אמרתי את הרב חיים וולונג'ין שאומר, עד ראש, עד שוב חמת אחיך ממך, שברגע שהבן אדם בעצמו יוציא מהלב שלו את השנאה לבן אדם, הבן אדם גם יסלח לו ואוהב אותו. ממך, הכל תלוי בך. כן, אני באתי באמת, בבורות מפורסם, הרב דסטר מביא את זה, והוא אמר בתוספות, כן? תוספות בליבו מסר אומר, שלמה מרים ואהרון דיברו על משה רבנו, הרי משה רבנו השכינה דיברה איתו, והקדוש ברוך הסכימה לידו. התשובה היא, הבעיה הייתה בדרך שאדם רוצה ללך במוליכים אותו, זה יופי. משה רבנו בחר בדרך של פרישות, והקדוש ברוך הוא הסכים עליו, הוא צדיק. אומר, התייסס, אבל הוא יוכל לבחור להיות לא פרוש. עם משפחה, עם האישה והילדים, וגם להיות נביא השם, גם. הטענה הייתה, בדרך שאדם רוצה ללך, במוליכים אותו. זאת אומרת, יש פה טענה גדולה, שאז אני רוצה לפתוח, שבדרך שאדם רוצה ללך, במוליכים אותו, ואני אסביר את הדברים שלי, לאט לאט, רבו ישראל תבין אותו. אבל קודם כל, והגע שלנו יהודה, רבו ישראל, אני רוצה ללכת על היסוד הגדול, שאתם יודעים, יוסף הצדיק בסוף אחרי כל הבלגן. נפגש עם האחים שלו, ועושה להם את הבלגנים וכולי, וידוע שהחפץ חיים, אני יוסף, עוד אבי חי, חפץ חיים מהבוכה, שכמה שאלות יש לנו על ההשגחה, גם הם אלה מלא שאלות. הוא שם את כל האחים, הבחור כבחירתו והציר כצירתו. אמרו, אבויה, מאיפה הוא יודע? מאיפה הוא יודע? מאיפה הוא קולט? את כל הסודות שלהם הוא ידע. מה קורה לבן אדם? מה קורה לבן אדם? הייתה לו יוסף הנהגה פלאית, אבל ברגע שהוא אמר להם, אני יוסף, עכשיו הבנו איך הוא יודע עכשיו. כל ירד. אומר החופץ חיים על התורה ידוע, אני אומר את זה, כולם מכירים את החופץ חיים הזה, אני רוצה להמשיך את זה הלאה. אומר החופץ חיים, יש הרבה אנשים שיש להם שאלות, למה ככה, למה אין לי שידוך, מה קורה ריבונו של עולם, למה לא רוצים אותי, אני כזה חתיך. כל המכוערים בישיבה התחתנו, יש כאלה שלהם כבר ילדים דור שני לקיור, קופים מלאכים כאן בבני ברק, ואני, אנה אני בא, ואני הקטן, השפל שבכולם, עומד כאן, נחלם, עומד כאן, נרגש ונדהם. בקיצור, חילה, ברח לי השיר, חילה מהדירן. בקיצור, רבותיי, למה, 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 למה ההורים שלי ככה,
למה אם יש לי בכיתה טיפולית בגיל 5, למה אבא שלי לא מבין עניין, למה אבא שלי תקוע, למה הוא עושה לי בושות עד אנשים, למה את באיזשהו בא לישיבה, אני בורח שהוא בא לישיבה, אשכן הורים. הרב יצחק יוסף אמר, יש מצווה שההורים יבואו לישיבה. אני זוכר, מרן אבא, לפני, למעלה, מ-2000 שנה, הגיע לבקר אותנו בישיבה. לא היה לפני בריאת העולם, הכוונה באזור של נוח. הגיע מרן וגם נוח הגיעו ביחד. נוח ביקר את שם, ואבא ביקר אותי. אני זוכר, מרן אבא היה מגיע לבדוק, זה יפה שאבא מגיע לישיבה. אבל יש הורים, עדיף שלא יגיעו לישיבה. למה? הם תקועים בראש, אין להם הרבה שכל. הורים בעייתיים. הרב גלזר קורא לזה שרוטים. לכן אני אומר, שעדיף שלא יגיעו, ככה אמר הרב ישראל. למה הרב גלזר שרוטים? זה אני מוסיף. זו שפה של המערכת, אמר המעתיק, כאילו אמר המעתיק, הוא אמר השרות, וגיד, לא משנה זה כאילו אני, וגיד זו, אבל לא משנה, הוא אמר שיש הורים עדיף שלא יבואו, הוא בא עושה בושות, עושה בושות! ולפעמים יש בחור מעמד בחברה, פתאום בא אבא שלו, אתה יודע, בא לכם עם אופניים חשמליות, וסוודר מתקופת הבן איש חי, אתה יודע, אפור, אתה יודע, שאפילו הבן איש חי אמר שמע, זה לא מודרני, אפילו הבן איש חי אמר שמע, זה כבר בעיה, זה גם בעיה ללבוש את זה, אתה מפחיד את החבר, זה בעיה למידה. הוא בא לך, אתה יודע, זקן ככה מפוזר כזה עם קסקסים, אתה יודע, עושה אבצ'י על הראש השיבה, אף לא דרה על המשקפיים. קיצור, אנשים בלי תרבות, חבל, בלי תרבות, בא חייבת תפוח ככה. בישיבה שלי, הגיע איזה אבא של אחד החברים, שהייתי בחור, כן? הוא בא לדבר עם הרב מויאל, זה היה זה, הוא בא לדבר, הוא דבר בוחד תבוח, אבל לא, לגבי הבא, אז מה אתה אומר? אז מה אתה אומר? אתה יודע, הוא בורח פה, אז מה אתה אומר? אוכל תפוח שעת, קיצור, ריבונו של עולם, למה אני, למה ככה נפלתי ריבונו של עולם, אמא כזאת, אבא כזה, למה, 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 אתם יודעים מה קורה בסוף? מה שקורה בסוף, אתה מגיע למעלה אחרי 20 שנה עם תכריכים של אדידס, עולה למעלה, עולה למעלה, יש מה לגלל מה זה? בסדר, בסדר, איפור, כל השידורים, הכל תקתק, כן? אתה עולה למעלה, חביבי, נגמר הסיפור. אז אלוקים אומר לך, אני אלוקים, אצ'יצ'ו. במכה אחת, הכל מובן. מערוב יצחיים, יוסף אמר, אני יוסף, הכל מובן. אלוקים ראשו, אני אלוקים. אז מה שסבלת בכיתה כך וכך, ומה שאומרים, ולמה ככה, ולמה ככה, ולמה ככה, רבותיי, אין מה לבכות בעולם הזה. איך אמר רב, על שם דוגמה שאני אומר, אין זמן לבכות בעולם הזה, אין זמן, יש לך זמן לבכות. אני מפעם בחורי ישיבות, אלה שסובלים במשפחה, יש להם בעיות במשפחה, האמא לא מתפקדת, האבא לא מתפקד, האמא ואבא לא מתפקדים כבר שנים, האבא טוען שהאמא לא מתפקדת, והאמא טוען שהוא לא בקיצור, לא מתפקדים בהורים. תגיד לי, מה זה קשור? אתה זכית לדעת, זכית לשבת מול גמרא, הסתרף העולם. איך אומר הבן איש חי, אם אדם חושב, כתוב בגמרא שם בפ"א, במציע, שאם אדם יש לו 3 דורות בתרי"ג, הזכיר שזה יד עולם, לא ירושו מפיך, פי זרחם, פי זרחה, אמר אדוני מה אתה מדבר. כיוון שאדם לומד תורה, בנו לומד תורה, בן בנו לעולם. אומר בן איש חי, מה יעשה אדם שאבא שלו לומד תורה? הוא אומר, תתחיל אתה את השושלת. אומר בן איש חי, תתחיל אתה, אתה תתחיל את השושלת, יש לו משהו מולד. חבוי, זה פשוט מאוד, אין זמן לבכות, אין זמן לבכות, להתבכיין. ויש כאלה שפשוט אוהבים להתבכיין. אני לא, בלי הרבה בלגן. לפני כמה חודשים טובים, ממש זה, איזה בחור שהיה לו זה בעיה רצינית ביותר. ויש יהודי מאוד צדיק, גם מקובל גדול, והוא לא עושה רעש בזה שהוא מקובל גדול, ופועל ניסים ופועל ישועות, לא מכיר אותו, פועל ישועות, ואני, אני, אתה יודע, אנחנו לא מיסטיקה ודברים כאלה, אנחנו בני תורה, לא כזה, אתם יודעים כמה בדיחות יש לכל המקובלים האלה, כן? אבל יש כאלה שהם אמיתיים ביותר, עכשיו לא אני זה שבודק אותם, פשוט ראיתי בחוש, קודם כל הבן אדם, אוי ואת השם, לומד בלי סוף, כל הזמן בהצמדה, ויראת שמיים ועבד ישראל, ויש לו דברים פועלים. הגיע אליי איזה בחור עם בעיה קשה מאוד, מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה, שלחתי אותו לרב. שלחתי אותו לרב. זה היה 10 ימי תשובה. הרב אמר לו, תשמע טוב, הבעיה היא בעיה, אתה תצא מזה. איך? תאמין שתצא מזה, אני תמיד פעיל בעזרת השם ברוך, מגיע כיפור, אתה תצא מזה. עכשיו אני יודע שאנשים מדברים איתו, אבל אחרי שהם מדברים הוא יושב ובוכה עליהם. פעם האדמור מקפיטנץ', קפיטנץ', אני אומר, טוב, איך? תגיד כל העם שפעם אחת אני יודע שיש פדיחה אחת ולא אלף פדיחות. קפיטנץ', קפיטשניץ', זהו, קפיטניץ', זהו, קפיטניץ', זהו, קפיטניץ', זהו, סגור. האדמור מ... קפיטשניץ'. קפיטשניץ', סגור. קפיטשניץ'.
יש כפית של אלית ויש כפית שניץ. הנומי, אותו אחד שדיברנו עליו. ההוא, הנומי כפית שניץ. עדיין ככה. הנומי כפית שניץ. יותר חזק. אז יום אחד הגיע לאישה, אמרה לו, הרב, אני רוצה להתאבד. לא אבד. למה קרה? אין לי ילדים. אם הרב לא מבטיח לי שיהיה לי ילדים, אני מתאבדת. זה פשוט מפרור. אני פעם אחת נפגשתי עם הרב מאיר שלמה, הצדיק, אם אתם זוכרים אותו, זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא היה מטפל בנשמות, חבל על הזמן, כן? חוץ מהתלמידים הצדיקים שכולם מכירים אותם, יש לו גם הוא... כל הסגנונות של הציבור, מהגבוהים ביותר ועד הנמוכים ביותר, הוא טיפל בהם. היה לו שיעורים יפהפיים, היה לו חיוך, איך הוא היה צוחק, הצחוק היה נותן חיות, חבל על הזמן. הוא פעם אחת אמר לי, הוא שינה לי גם פאזה, דרך אגב, בדרשות. יום אחד הוא אמר לי, הרב גלייזר, אם אתה עומד בדרשה ואתה מרגיש שאתה נותן מוסר לאנשים, ואתה כאילו מעליהם ונותן מוסר, חפש למקצוע אחר. אתה צריך לדעת שאתה מחזק עם כולם. הוא שינה לי את כל הכיוונים בחיים, שינה לי את הכיוון בכלל! אתם זוכרים את הדרשות שהתחלנו כאן ביום יום, חבל הזמן. היה לי כזה קול, הייתי רק צועק כל היום. כן, חבל הזמן. אש! הוא אמר, באהבה, בנועם, באהבה, תקרב, באהבה, באהבה. הייתי השבוע, איפה הייתי השבוע, איפה הייתי השבוע? הייתי, יש רב זביחי בתל אביב, צדיק, מתוק בדבש. והוא עשה, הוא לקח את הקהילה שלו בתל אביב לירושלים. והזמין אותי להרצאה. באיזה, יש שם באיזה אולם, ואני באולם נתתי הרצאה. סיימנו, הגיעה המנחה בערבית, הלכתי לטפל בבית של מרן הרב עובדיה. אבל הוא בעצמו, רב זביחי, שימש את מרן שאני מגבי שנים, הוא אמר לי, שפעם אחת מרן היה באיזה כנס, ולפניו דיבר איזה דרשן אחד, ודיבר בחרב וחנית. דיבר חביבי, סקילה, שריפה, הרג וחנק. טוב, דיבר על שבת, זה היה כנס על שבת, ודיבר על שבת, פשוח אש. מרן הגיע, אומר לי, מחילה מכבוד הרב גלייזר, מרן היה סטנדאפיסט, אומר, מרן, שמשמור, לא עבדי, כן? מרן היה לו חוש הומור, הוא אומר, מה שהציבור מכיר מהיאסטים, וכאילו זה בקטנה, הוא היה שימש את הרב כמעט 40 שנה. הוא אומר, מרן, לא היה קטע שהוא לא היה מכניס הומור. ואז מרן דיבר על שבת, הביא להם משלים, הנה, הצחיק אותם קצת וזה, ואז הכניס את המסר. הוא אומר, כולם כמעט קיבלו שבת. שהרב דיבר איתם ככה באהבה, אותו מסרים, אותם מסרים, וגם דיבר על העונש, אבל הכל ביפה באהבה. הוא אומר, שהם הגיעו לרכב, הוא אמר שחבל, הדרך של האהבה היא הרבה יותר פשוטה מהדרך של הסכינים, והרבה יותר מועילה גם מהדרך של הזה. אז בקיצור, אני חוזר לרב בן שלמה, יום אחד, התקשר אליו יהודי, אמר לה, הרב, יום שישי, אדמור, מדמור, קפית שניץ, כן, אני איזה, אני עדיין באדמור מקפית שניץ. תרשום לי את זה, אני אעבוד על זה בבית. תגור. יש לי שמות שאני בכלל לא אומר, אתה יודע, ש... אמרתי לך פעם, האשכנזים, יש להם את הקטע, כאילו, אתה יודע, גם על הקופסאות של הפרווה, לא כתוב פרווה, כתוב, פרוויה. שמונה יהודים, ארבע היי, עוד פעם שתי יהודים, א' היי, איך זה קשור? אחי, לא בא לי לאכול, לא רוצה. לא רוצה לאכול, אחי. פרוויה, מה מעולה, כרגע, כן? וגם, אתה יודע, בדת מנצ'סטר, מנצ'סטר, אין מקום בסוכריה, אתה יודע, רק אותיות. יש יותר אותיות מאשר סוכריה. קיצור, נמשיך הלאה. פעם אחת הרב עובדיה הגיע לבית מדרש החסידים בסעודה שלישית במנחת השבת. אז הבעל כהן, ויואים, סליחה, אני טעים, ויואים, ראש, לא, חסידים, חסידים, ויואים, ראשם אל מוישי. הרב עובדיה תפס את הבעל, כאילו, אמר לו, כפרה עליך, איפה כתוב בו מוישי? כתוב משה, מחילה, איפה מוישי? כן, סעודה הרב עובדיה, זה הרב מזוז בכלל, אבל החסיד הזה היה נמצא בעולם אחר. שיר הלאה, הרב עובדיה עוד כאילו הביא אותה ככה משה קרה בתפארת, הרב מזוז זה בגבורות בקטע של ה... מה אתה צחוק? הוא טוען לרב מזוז שהאותיות, מה זה טוען? הביא מספרים, שהאותיות יבואו לדון את האדם. למה לא, יגית אותי כמו שצריך. אנחנו שיחים על החפץ חיים, משתם הוא אמר שלא, שהישראלים זורמים, הוא אומר, ישראלים, אבל ישראלים זורמים, א', עין, עין, א', שם יסתכלו בסימן נ"ג שם, כן? חז"ל שקורא לאלפין, עינין, עין אלפין, אנחנו זורמים, כן? לא מדברים ככה בשפת היום, כן? אבל הם מכיסא רחמים, גם בשפת היום, גם בזה, זה הכי יפה, נכנס להם גם בשפה של זה. הוא בא למכולת, מחילה, מחילה, יש בו מרגרינה, יפה מאוד, ומחילה, אפשר בבקשה את התבנית של הביצים? אתה דחים, חבל, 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 רק מכיסא רחמים, זה מספר אחד. הייתי בקמפ של, זה לא קמפ, זה קמפ בתוך הישיבה, כן? הייתי שם, ואמרתי להם על הקדיש, אתה יודע מה קרה לרבים שלו, יש את הכיסא רחמים שלו, את הקדיש, כאילו, וקרה משיכה.
פוגרה, כאילו יודע, תסמינים של קורונה, אתה יודע, כזה, מה קרה לרבים שם, אתה יודע, את הרבים, רק הם מבינים טוב, אתה יודע, את זה, ושם אמרתי, יש לי בדיחה מיוחד בשבילכם, זו בדיחה שזה צריך להבין אותה, אמרתי להם, בוא נראה אם תבין אותה, כיסא חיים, בארץ לא הרבה מבינים אותה, כיסא חיים בטוח יבינו, נכנס אחד לכיסא רחמים, באמצע תפילת 18, ומישהו אמר לו, פיסנט, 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 הכוונה, כאילו כל מסוד, פססט, פיסנט. אתם עכשיו, כאילו, אחרי שהסברתי לכם שוטישטיין, כן? הם בלי שוטישטיין, ישר אלה, הבינו מה אתה פסט. כאילו, זה מעשה שהיה. בקיצור, להמשיך הלאה. הרב ישראל, להמשיך הלאה. אז הרב מאיר שלמה התקשר אליו מישהו ביום שישי. אמר לו, הרב, אני רוצה להתאבד. תשמעו מה זה גאונות של מענה. אמר לו, אני מסכים איתך, אבל לא עכשיו ביום שישי. אמר, למה הרב אומר שבלגן עם הנשמות עכשיו? עולים, יורדים, יש מלא פקקים. תגיד לו לא להתאבד, תגיד מה לא להתאבד, מה? אתה מתאבד? לא עכשיו. יש מלא פקקים. טוב, הוא נרגע, הרב שלמה, הוא רץ אליו, דיבר איתו, החייה אותו. חוזר לאדמו"ר מקפיצ'ניץ. אמר לו הרב, אם אין לי ילדים, אני מתאבד את השנה. 21 שנה. 21 שנה. אמר לאדמו"ר מקפיצ'ניץ. אני לא פוחד, אומר את זה ביטחון מלא, כן? אמר לה, יהיה! הגבה הסתכלה לה. פוסן טרסה, קח, תתחיל את 21 שנה. אמר לה, פוסן קרסן, סתום את הפה. יהיה! יהיה, הצ'יצ'ו. היא יצאה החוצה, אמר לו, רבי, מה, אתה רואה בעליונים? אמר לו, מה פתאום, איזה עליונים? אמר לה, מה? מה, מה, אתה רוצה שאישה תמות? אני עכשיו הולך לבכות עליה כמה ימים. ולהגיד לבורא עולם, אתה רוצה שהיא תמות, למוות אותה לחיות? היא תמות, היא תתאבד, אני מרגיש שהיא יכולה לעשות את זה. אני אבכה ואבכה, עד שאלוקים יגיד שיהיה לילדים. וככה היה. וככה היה. ככה היה. אז זה הצדיק הזה שאני שלחתי את המחות שכזה אליו. ככה הצדיק הזה מוסר נפש בתפילות על הבעיה עליו. מה זה, אם נכנס מישהו לנפש, הוא מוסר עליו נפש. אה? אתה, מה אתה צריך? שידוך? לא, זה עדיין לא, זה היה לו בגלל שזה קשה. אתה יכול להיות שטוב לך בינתיים, זה טוב לך שאין שידוך בינתיים, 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 שני בינתיים. הקרוקס צריך להתרגל בינתיים, הקרוקס לא רגיל להקלים שיש עוד מישהו בבית, בינתיים בקטע, חכה, לאט לאט, כאילו חור חור בקרוקס, אי אפשר לדעת, זה לאט לאט שמשמעו אותך, כן? לאט לאט. טוב, שימו לב טוב. בעזר השם, ישועתך קרובה רב, שפרה יקח. תהיה ישועות. בקיצור, נמשיך הלאה. רבותיי, הוא אמר לי הרב, שהוא תראה עליו, הוא אומר, בנעילה, אני מרגיש שהיהודי בעצמו לא רוצה לצאת מהבעיה שלו. אתם מבינים מה אני אומר? לפעמים יש בחורים שהוא מרחם על עצמו, הוא כבר נהנה, הוא לא שם לב, לא בכוונה. יש לו צרה, יש לו בעיה, אבל הוא כבר, יאללה! הוא בורח לבעיה, אני מסכן, אני מסכן, לא. למה לא? אני מסכן, לא! אני מסכן, לא! אני רוצה לחדד לכם את הנקודה שתבינו מה אני מתכוון. הרב ניסים פרץ, זכר צדיק קדוש וברכה, איש האלוקים. שאמרתי כמה פעמים שהרבי מיללוב לא היה לוחץ ידיים לאנשים רק עם כפפה. בודדים מהאנשים שהיה מוריד את הכפפה, אחד מהם זה הרב ניסים פרץ. שהיה עבר לפניו, היה מוריד את הכפפה, לוחץ לו יד. למה? כל זה בגלל קדושת הברית. מי שקדוש ומוריד, הוא היה לוחץ לו יד. פעם אחת עבר איזה אחד, תגיד לו גוצ'אבס, עם הכפפה, הוא אמר איזה סירחון הבן אדם הזה, עם הכפפה הרגשתי את הטומאה שלו בעיניים. עם הכפפה ביד, הרגשתי את הטומאה שלו. היה מרגיש הרבי מיללוב. כשהגיע הרב ניסים פרץ, מוריד את הכפפה, נתן לו יד. הרב ניסים פרץ, שגילו לו את המחלה, לא עלינו, לא עליכם, אז הוא עצר אותי, התעוררות וכולי. והוא לא בא. למה הרב לא בא לעצרת? הוא אומר, נגיד לכם למה היא לא באה, נגיד לכם למה לא באה. אם אני אבוא הרי ברור, ברור שזה יהיה יותר התעוררות, ואני גם עצמי אדבר, ויהיה יותר בחיות. אומר, אבל מה יהיה? אם אני אבוא, אני ארגיש שאני חולה. תראה, כולם מתפעלים עליי, עצרת בשבילים. ואז שאני רוצה לקום חצות בלילה, אני צריך להגיד לי, שמע, אתה נוח עוד חצי שעה, אתה חולה. אתה אומר לחולה, אתה חולה. שלא יבוא רחמים על עצמי שאני חולה, לא בא לעצרת. אפילו שזה יותר התעוררות, לא יבוא. לא בא, תראה, בלבל. זה לפעמים בן אדם נכנס לקטע, אחרי זה, ואני מסכן, מה? מסכן. נו, ומה? לא, אני מסכן, מה? ומה? לא, נו, אתה רואה שאני ככה, אתה רואה? שלחה לי איזה אישה אחת פקס. ואני כתבתי לה תשובה, זה צריך לצאת בשוט. דרך אגב, פשוט בהדפסה, כפי שאלה ששאלו. היה זה בעלגן עם הנייר, ברוך שמסתדר. מקווה מאוד שבשבועות הקרובים פשוט יצא לאור. זה כתוב התשובה הזאת, פשוט שלחתי את הספר להסכמה למורי ורבי רב חיים רבי, הוא נהנה מהתשובה הזאת. ואני אומר, אני שומע, איזה יפה כתב את התשובה. ככה צריכים לשתוב מצוין, לא מאוד.
בקיצור, תמיד יש לו משהו, הוא באקטואליה בשאלות ובתשובות, יש, ובפרט, אתה יודע, אפילו בעלי תשובה שואלים שאלות, הרב, אני אצלך מתי, ושיהיו בריאים, לא שומרים שם מצוות. לא שומרים מצוות. והוא לא, וגם לא אוכל את ההכשר הזה, את ההכשר אחר. הוא מספר, הוא אומר, יוני, שמה, שלח אותי אליי, לא יודע אליי, ניתנו לו כזה בומבה לבנים, גאוותן, מה הם אוכלים? הם אוכלים טרפות, תשאר, תגיד דברי תורה, תשאיר, תנגן, תפסיק עם השטויות, קדימה, מוציא לך את החשק הזה, להתעצמא, אין, הכל טוב, הכל מצוין. שום מה היה. אישה שלחה לי כבוד רב, ואני עושה לי בלגן. לקח לי את הכס, היה להם ירושה, הוא לקח את הירושה. אני עובד את היחידה המפרנסת, הוא לא עובד, לא עוסק, לא עובד, לא לומד, קיצור, חיים שלי מרים, קיצור, קיצור. ניסיון קשה. שלחתי לה, זה הכל תלוי לפי ההשראה של אותו רגע, כן? שלחתי לה. מישהו מפריע לך לאכול? מה זה קשור לאכול עכשיו? עוד תסתכלו בבקשה. דוס איז נס קפה. דלישס. אתם יודעים מה הפעולה הזאת? כמה אנשים מתחננים לעשות את הפעולה הזאת עכשיו בבית חולים בזונדות, מחוברים למכשירים? אנחנו פשוט חיים, אתה יודע, אברך דופק איזה 16 כאלה ביום. כאילו, סליחה, בסדר א'. לא מעריכים. לא מעריכים. אמר לי אחד שאיבד את הטעם בקורונה, אומר לי, התחלתי להעריך כל ביס. אומר, היה אוכל סחוג של איתו משהו. ופתאום חוזר הטעם, וואו. יש! יש! מה? חזר לי קצת, יש! הרגשתי את הגרגירי. תותה עשרה, מישהו מפריע לך לשתות? לא. לא. לא, אבל בעלי לקר לי את הכסף. אבל אתה נס קפה, יש נס קפה? יש. קפה, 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 בואה. יש גם לחם, כן, יש גם ילדים. יש רגליים, יש ידיים. אתה יודע, לבחורי ישיבה אני אומר, יש תורה. שישרף העולם, אחי. יש תורה, יש לך הכל. יש תורה, יש לך הכל. אמא שלי ככה, דודה שלי ככה, יש לך תורה. מורנו הרב פריש, הצדיק בירושלים, הבת שלו התארסה, הראשונה התארסה עם חתן צדיק מתולדות אהרון. הייתה הלוויה של הרב אוזנר, תשע"ה, והיה שם את ה... שדרסו על שניים, נפטרו שם, נכון? אחד מהם זה החתן. ואני לא יודע אם אתם יודעים אצל החסידים איך זה עובד. אצל החסידים עושים פגישה 5 דקות. פעם שאלת הרב פריש, 5 דקות? מה אפשר לדבר ב5 דקות? הוא הבין ממני, כאילו, כמה כבר אפשר לדבר. אז הוא אומר לי, חיזוקים באמונה. כאילו, הבחור בא, שולם הלחם, עברו מביני, טרחתן מוסי קרסם, טרחתן, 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 ורשיקם, טרחתן, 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 טוב, יצא הבחור, אתה רוצה אותה? כן, נקבה. בחורה כן, ועושים דרך זכר? כן. בחורה זה בסדר? לא. לא צריך משהו יותר מדי? לא, לא. אחרי שנה, צריכים להזכיר לו, אתה זוכר? כן. האם על המים, אתה לא רואה אותה, לא תראו אותה כל אחד, יש לה את הווילון של החלות של וישניץ. יש לה את הווילון של החלות הענק. בחלות של וישניץ זה וילון, כן? החלות של וישניץ, זוכרים את החלות של וישניץ, כן? אי אפשר לסגור את זה, כן? וזה בקיצור. רבותיי, זוכרים, אם זוכרים, אני אמשיך הלאה. קיצור, רבותיי, אמשיך הלאה. בקיצור, ואז מתחתנים, עכשיו גם היא צדקת. אמא, בואי איתי, מה בואי איתי, חופה? לא, בואי איתי, אני מתבייש. זה לא כמו ספרדי, אחותי. בלי פאות, אה? למה, כי אני שורף, אחותי. זה המוגישה הראשונה, זה הספרדים, אתה חפשי. אני מרניסט, אחותי. רואה פעם בבית, שורף, אחותי, שורף. זה ספרדי. גם ליטאים, כן? בלי כיסוי ראש, אה? מיקי, צוחק, כן, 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 צוחק, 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 צוחק! הלאה. שיח הלאה. גם בוחרים. בלי חלבי, כן? של יום אחד חלבי. כותב את זה בכתובה. אין חלבי פה. אין חלבי, רק בשר. רק בשר! טוב. שיח הלאה. רבותיי, אני חוזר לקטע הרציני רגע.
הוא נפטר. עכשיו, מה שקורה, הבחור הוא צדיק, אבל גם הקלה צדקת, אבל היא הולכת לעזרת נשים, והיא רואה אותו, כאילו הוא לא רואה אותה, היא רואה אותו מעזרת נשים, וזה החתן שלה. וקרה מה שקרה, צער גדול היה שם, צער גדול. אני בעצמי הייתי בדימונה, באותו חול המועד פסח. והתבאשתי להתקשר לרב, לשאול אותו מה קורה, והכל בסדר. כשסיימתי שם בדימונה, התקשרתי אליו. הוא עונה לי רגיל, שואלו, גדמור יעד, שואלו, אבל מה קורה עם ה... אמר, כן, השם יעזור, השם יעזור, תשבור אחי, דיבורים באמונה. אמרתי לו, טוב, אמרתי לו, הרב בסדר, ברוך השם הרב. אתה כמו באמונה. אבל מה עם ה... מה עם האיש שלך כך? מה עם הבת? תשמעו משפט שהוא אמר לי. זה קשה לה, וזה יהיה קשה לה. אבל היא תסתדר, יש לה את הקודש ברוך הוא. זה כזה פשוט, אבל כל כך נכנס לי, זה קשה, בטח, אבל מי נתן את זה? הקודש ברוך הוא, זה קשה, היא תתמודד, יש את הקודש ברוך הוא. אני אומר את זה לבחורים, זה תראה איזה אסון, השם ישמור. מה אכפת לך עם אבא שלך, מה הוא אבא שלך, קיבלו אותך לישיבה הזאת, לא הזאת, סטנדר, אותו סטנדר, הגמרות, הגמרות, תגיד, למה, בישיבה שלך מלמדים קוראן? לא, כל החיים חלמתי לכנסת. יש כאלה חלמו ונכנסו, ושם התגלגלו. בכל ישיבה יש בית שימוש. ויש מקלות כאלה שמנקים שם את הזה, ויש כאלה בחורים כאלה שמנקים איפה שיש אייפונים וסמארטים, איפה שיש צוריים שם. כי אם את אלה, איפה שיש בעיות, תורד את הפרצוף שלו שם. יש כאלה עדינים, איפה שיש סעודות הוא שם, יש כאלה אנשים, כל הסעודה הוא נמצא. תמיד הוא גם בשורה הראשונה. שלא יעבור אל הבורק אז אחד בלי איזה ביקורת. בסדר. מה שנקרא... סעודות, מה שנקרא, שר הממונה על הרוחות, כאילו על הרוחות, כן? בסדר, אבל גם בישיבות טובות יש היום בלגן. חמל זה משגיח אחד באיזה קמפ השנה? רב, גלזר. אתה יודע, פה זה ישיבה טובה, אתה יודע. אז אל תדבר על סמארטפונים, אבל תזכיר את הסמארטפונים. אתה נותן לי דוגמה איך עושים את זה. תשמע, גם אני לא מצליח לעשות את זה, כאילו. אל תדבר ודבר. הוא אומר, תראה! כאילו, את גבי המנה שהוא ידבק, כאילו, זה כבר... זה כבר מראה. הוא אומר, תראה! צריך לדבר. לדור כזה. יש לו משהו רגע. אבל לא תזכיר את זה. תשמע, אתה חייב למקד אותי. או שזה סאטמר או מזרחי. או שזה בוחרי או חלבי. תמקד אותי, אחי. אני רוצה להמשיך, אבל קיבלתי עצמי לא לדבר על עדות. בקיצור. יש איזה עיר של קמצנים. בלי עדות. אני פשוט בשום מקשר לעדות, כן? שהיה שם פיגוע. מה הפיגוע היה? מישהו קרא שם שטר של 200 שקל. היה הרוג אחד ו-200 פגועי חרדה. חדש וחזק, חדש וחזק. טוב, ממשיך הלאה. אני ממשיך, אבל איזה. איך עושים את זה? איך אני עושה את זה? למה אתה אהב לזה? תדבר מלמעלה. אומרת, כן, שמת לי במה, אני מלמעלה, הם למטה, אבל כאילו... אומר, הבנת אותי, נו. אמרתי, האמת, לא, אני אנסה. מה שאני בא להגיד לכם, שזה יש בכל מקום. גם בישיבות טובות. למה אתה נדבק לחבר'ה ביתים בקדימה? לא, יצר הרע. מה אתה אומר? לא שמעתי עליו. תשמע, זה חידוש, כאילו, איפה הוא גר יצר הרע? כאילו, לא שמעתי, יצר הרע, מה אפשר לעשות? יצר הרע, כאילו, יצר הרע. כאילו, אמר שם קדוש, כאילו. הוא אוכל את הזדים, כאילו, אין אלוקים מצפץ. תגיד לי, הרי, דרך חונדול, מה זה יצר הרע? באנו לעולם להילחם, מה זה יצר הרע? לא, מה אני אעשה? עכשיו, סלומה, אתה מחפש את זה. הוא יצר הרע, ומגיע אותו יצר הרע, נגמר. הרב חיים רבי מורי ורבי אמר, לא לעשות לאנשים שבאים מטרת קללות או דברים כאלה, אל תעשה להם. למה? הם מרגישים טוב עם זה. בסדר, עושים עבירות, מטרת קללות, עושים זה, מטרת קללות, מלח מים, מלח שום בצל, אבר קדם ראית שכדענה איש, דענה הוא בן אור. אני חוזר למסר, ותכף נתחיל לדרשה בעזרת השם. מה אכפת לך? אמרתי לה, מה בעלך עושה? תגידי, מישהו מפריע לך לאכול, לשתות? תפילות, יש לך ילדינים מהקיים. ככה, בואי סיינים על הבוחרים. עכשיו בואו נראה את כל זה מקופל, וספר צדיק. עכשיו
שבוע שעבר דיברנו יצא מהבור, מצב רוח, דיברנו שבוע שעבר אש. אבל רבותיי, שיוסף הצדיק בגלל שם אחים, אומר למשפט, אני יוסף! עוד אבי חי, אתה חופץ חי, כמו שם הדרם, אני יוסף, כל התשובות. שיגיע קודש בו, רגיד, אני השם, הגמרא, חגיגה, דפי עמוד ב', מוכרת, אוי לנו מימדינו, מה יוסף הקטן שבשבטים, לא יאכלו אחיו, לענות אותו. בקיץ האחרון, אפילו זה היה אלו אפילו יכול להיות, הלכתי לחתונה של הבת של הרב דני עזר, ממש בשניות הלכתי. הגעתי לשם, בחנייה, אתה יודע, הרב דני עזר הוא מחזיר את כל העולם בתשובה. אז יש גם חבר'ה שבאים שממש בהתחלה של התשובה. אתה יודע, כיפה, משרשרת של חי, אתה יודע, שרירים, אתה יודע, קעקוע של סבתא שלו. יצא איזה אחד מהרכב, דיבר עם החבר שלו מהסמארטפון. הוא בא להגיד לו, נו איפה אתה? נו מה אתה לא מגיע? אחד אחד, יא, יא. בא להביא קללה, יא! פתאום הוא ראה אותי. יא! יא, שמה הם יונך! יא בן תורה, יא צדיק! יא! עכשיו הוא ראה אותי, הוא ראה אותי כנצרית, זה כתן, הוא לא יודע מה לעשות, הוא התחיל לצחוק מהבושות. אמרתי לו, אוי לנו מיום הדין. ומה הרב גלזר החביב שברבנים? בלי זקן, ספק רב, ספק כומר, ספק קוסם. לא יכלו אחיו לענות איתו כי התביישו מפניו. אם היית רואה את הרב דניאל זר אחי, היית מת! מה אמרת? מה זה שונן? אם זה היה רב יוספי? בעוון, לזוד שפתיי. בחורי ישראל מתים, אה? תגיד אותה שראית אותי אחי. עשיתי לך כאילו, הנחה אני אעשה לך עוד כאילו. כאילו רק הפרצוף. רבותיי, אני יוסף. איי, איי, חולה כמו יוסף. אני יוסף, חביבי, אני יוסף. זה הפשט של החופץ חיים. פשט לי, תהי חזק. יש עוד פשט. יש פשט של בן אדם לחברו. אני יוסף. אחיכם, השם מכרתם אותי מצרים, אומר השפת אמת. אומר השפת סמס. ברור, אני יוסף אחיכם, זה אותו אחד שמכרו מצרים. לא, אני יוסף אחיכם, לא יודעת, שמכרתם אותי מצרים. הוא זה הוא, לא? אז מה פשט? אומר, אני אגיד לך את השפת אמת, אחרי זה כתב סופר ואחרי זה נעבור למסר שלנו. קל, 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 היום השיעור מאוד קל. אומר החתם סופר, אומר השפת אמת, תאמינו לי, ככה מסביר החתם סופר ברוך חיים הקדוש, שניהם, השפת אמת ברוך חיים הקדוש. אני יוסף אחיכם, אשר מכרתם אותי מצרים, אז ברוך חיים הקדוש אומר, כמו שהייתי איתכם, שאהבתי אתכם אחיכם, גם שמכרתם אותי מצרים, אהבתי אתכם לרגע אחד, לא נפלתי באהבה אליכם. ברוך חיים הקדוש ככה אומר, הרב הקדוש מקוידינוב, הוא ראה את האור חיים הקדוש הזה, והוא אמר, איזה קדוש האור חיים הקדוש. אם עלה בליבו לפרש כזה פירוש, כנראה שהוא חס בדרגות האלה. רבותיי, איזה פחד פחדים. זורקים אותו לבור. לא, אני מתחלט. שקט. יוסף שקט. יש בייסדין. ככה אמר רב ניסן. רוצים להרוג אותך. אז חלילה, כן? יש בייסדין, מה זה חזור אליי? גם פסקו עליו במיטה? בוא על פה. הקרבים, ג'ונם, נחשים, בבא, לב שלי חלף. בורס, הרבונים, תמות. אם אתה חי, תהיה לכם מולת רחבים. איי, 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 רבו איסא, איי, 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 איי. אומר השפת אמת, זה היה רוחם הקדוש. אומר השפת אמת, אני אגיד לכם, עוד מעט עשרה בית אמת, יום שלישי. שאנשים כבר בדיכאון, אתה מדבר איתו, איך אתה מרגיש? חלש. מה קרה? מה עצום? עוד נתחיל, לא משנה, מהדיכאון של עצום הוא חלש. קבוע, אני... בעצום משאיר את הטלפון פתוח, כידוע. או בתקשות מעוברות, מניקות, שלא תידועות. אבל תמיד יש את השאלה הזאת, כל תענית. הרב. הרב. אני עונה גם. מה? מי שכואב לו הראש, מאוד מאוד חלש.
האם יש מצב שהוא יכול לאכול? לאכול, לאכול. כאילו הפיתה לב, לאכול. אז אני אומר לו, לא, אסור לאכול. ואז הוא אומר לי, למה כבוד הרב, מה הבעיה? פתאום חזר לו עד הציבר, ניצא לו איזה. רבותיי, אני פעם קשר לזה אחד, אמר לי הרב שר, אמרתי מה יש לך? הוא הביא לי רשימה של בדיקות. מוגלובין אמור, אמרתי שמע, אני אמרתי שהוא מת, כאילו, אמרתי שמע איך אתה חי. הכל למטה מה זה, מוגלובין, ברזל. אחרי 10 דקות, עוד פעם אותו טלפון. כן רבנו, אומר לי, זה אשתו. אמרתי לו מה? אתה איתרת לבעלי לאכול? תשעה באב, אמרתי כן. היא אומרת לו בסדר, מה איתרת לו לאכול? אמרתי לה, רגיל, מה, מה הייתה זה? אמרתי שהוא טוב לאכול. היא אומרת, לא, מתחיל לחתוך לי פה בצהל, גוסברה, מדגן שום, פתח פה חנות של סביך, אחי. כי אני לא ממש מה, או שזה יום טוב, בית המקדש, כן, הביא אותה בקורבן, אחי. ממש, איי, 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 רבוי, תשמעו טוב, תשמעו טוב. בקיצור על המייסה, עכשיו כתוב שם בתענית, בקריאה שקוראים בתענית. הלוחות הראשונים, בסור לך, שלא לוחות הראשונים, וסבתי על הלוחות הראשונים, אשר שיברת. אומרת הגמרא, מה זה אשר שיברת? איץ' כוייר! שרקו עכשיו שיברת. אז המילה אשר, הרב שייקי אהוב ליבי, הרב ישעיהו גרינשפן, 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 אם נון יש בן זו, תנו. קופטין שלי, גרינשפן. למה אתה עושה? למה אתה עושה? אופלאק, שיחקת אותה אחי, הקדמת את המאוחר אבל יפה. הנה, הוא אמר מה שצריך להגיד עוד דקה, עוד שנייה, עוד כאילו כמה שניות. אם תתנו לי, כוס של יין להבדלה. מה טוב? עד אשר שיברת על זה יישר כוח. אומר אסמסמס, ואיזה פחד פחדים אותה. אני יוסף, אחיכם, אשר מכרתם אותי, יישר כוח שמכרתם אותי. יש, מכרתם אותי. יישר כוח, שכוח. איך אתה זרקת אותי לבור, תודה רבה, ראובן. יישר כוח שמשמור אותך, נשמה. אני אחזיר לך בשמחות. מוסטה פשטן, טרחטן, מוסטן, הקרבים, לחשים, נדרטן, מחטן. מה, יש הר כוח? אני אסביר. אני אסביר שזה אני פה, שמה הביאו רב עם כובע וחליפה. זה חומר עולה כסף. שפו טוב, רבו ישראל. אני, יש לי, אני מחבר, זה השפת אמת, שפת אמת, בגלל, שפת אמת! כאילו בקטע של אמון, יש מה, יש הר כוח, הכל מהשמיים, הכל לדובה, כל מן דוד, מצוין. אבל אני, יש לי פשט, אני מחבר את זה תחת הסופר. אבל לפני כן, אני חייב לספר לכם סיפור, שסיפר אותו, על סיפור, על הרב הגדול של הרב שיינברג. סיפור ידוע שאני מספר, הרבה זמן לא סיפרתי אותו, אבל זה קשור עכשיו לנושא של עכשיו. אתם יודעים שהרב שיינברג, הייתה לו ישיבה, איך קראו לישיבה שלו? תורה הוא. איך זה הגיע הישיבה הזאת, השם של הישיבה? בקצרה. היסטוריה, ביבלוגרפיה. הוא היה בארצות הברית. עילוי גדול. חמיב מי היה? רבי הקוברמן, רבי הקוברמן, הוא היה נקרא החופץ חיים של ארצות הברית. היה צדיק, צדיק. זה היה חמיב. הוא אמר לו, שמע, באמריקה יש המון חסד, אבל אין תירה. צריכים לפתוח ישיבה באמריקה. שיהיה תירה באמריקה. אמר לו, אפשר לבוא טוב. להביא בחורים אמריקאים, חבר'ה, שהעולם הזה קורץ להם. אמריקה, חבר'ה. אמריקה זה כל זה, אתה יודע, האפשרויות הבלתי מוגבלות. אמריקה של חביבי, הכל זורם. יש שפע. שפע! סיפרתי לכם פעם, אמריקאי, ישראלי וסומלי, הלכו למסעדה. אמריקאי, שפע. סומלי, עוני. ישראלי, חוצפה ישראלית. נכנסים למסעדה, פתאום בא המלצר. Excuse me, I'm sorry, סליחה! יש מחסור בבשר. האמריקאי שואל, Excuse me, what is מחסור? הוא לא יודע מה זה מחסור, הכל שפע. הסומלי שואל, Excuse me, what is בשר? מה זה בשר? הישראלי אומר, סליחה, מה זה סליחה? מה זה סליחה? לא מכיר מה זה.
הרותיי, הם פתחו ישיבה, ולא האמינו, באו בחורים, ועשו קרן היסוד, פתיחת הישיבה, ולא היה עדיין שם לישיבה. לא היה שם לישיבה. הם שמעו שיש אחד בבני ברק, הרב גלזר, קראו לו ליאור, רצו לקרוא לזה תורה אור, אבל עדיין זה היה גנוז הרב הזה. כי הרב עדיין לא נולד. תשמעו אותו מה היה שם. הרב שיין, דיבר הרב שיינברג, דיבר הרב יעקב הרבן, סליחה, ואמר, אמריקה! סקיוז מי. אני רוצה לדבר איתכם מילה. I want to speak you. אמרו לו, תפדל. דבר. כי נר מצווה ותורה אור. כי נר מצווה ותורה אור. שבת כ"א, מגילה כ"ד. שבת כ"א, נר מצווה ותורה אור. מגילה כ"ד, מעשה באחד שהלך עם רבי יוסי, לגבי שם ברכת היוצר המאורות. הלך עם נר. שכל מה שהנר דולק, אפילו שהוא עיוור, אבל ניצל מהפחתים וזה, רואים אותו, אנשים מצילים אותו. התורה זה אור. אמר רבו ישראל, המצווה זה נר! אדם שהולך בלילה עם נר, הנר יכול להציל אותו. מכל מיני ליסטים, חיות רעות, כל מיני בורות, אבל עדיין, אם יש גנב שם במסוכן, הפוך זה, עושה לו בלגן הנר. הוא קולט אותו בגלל זה. אבל שעלה השחר, איי, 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 שעלה השחר, אין שום בעיה. לא בורות, לא שחרים, לא מערות, לא ניסים. אומר, התירה זה אור. אדם שיש לו מצוות, זה נר, הוא עדיין בסכנה. שיש תירה, זה אור. וזה מה שאני תמיד אומר על החבר'ה בני 80 שבאים לבית הכנסת 80 שנה. קורא פתח אליהו, קורא חוק לישראל, קורא זוהר. תורה הוא לא לומד. אתה מדבר איתו. אתה יכול לדבר גם עם בהמה, זה אותו דבר, אותו רמה, אותה רמה. כי אין לו תירה. כי נר מצווה ותורה אור. אך, איזה בורד זה היה שם. ואז הוא התחיל לצעוק, אמריקה! Stop in the air! Stop in the air! כאילו, תפסיק עם הנרות. מי שלא עושה עם כיתה ת'. גם אני לא דורר לפי ה... מה יש ברבנו? צדיק. איפה אתה? באת בירושלים? לכבודי כאילו. או שעל הדרך, תגיד שהיה לך סידורים דרך אגב. לכבודי, השתבח שמוע, וואי וואי וואי. מגיע לו כפיים חבר'ה, בן אדם אבי, שוליים. פעם היה פה יהודי שמגיע כל שישי מצפת. מצפת. היה פה חבר'ה שהגיעים בית שען. עד שהתחתנו. אתה מבין למה זה טוב לך שאתה רווק? שהגעת בו לפה, סגור, אם יתבוא לפה, אז בעזרת השם יתברך, יהי רצון שבעזרת השם יתברך, יתחתן, מתי שנגזר. השנה, עוד השנה. יהודה אומר לכם, עוד השנה, שיבר שלנו חתן בסייעתא דשמיא, רבותיי, היי. אני רק חכה לחופה הזאת, היא אחת החופות, חבל הזמן. יש לי חלום לגלגל אותו בחופה. משהו, לעשות לו משהו בחופה, אתה יודע, בדורות החתן ככה. חלום כזה, לא יודע אם זה מהיצר הטוב שלי או היצר הסקרנות שלי, שלא יודע, יותר חדל, יותר חדל, יותר חדל, כל הקהל כאילו עושה חדל, ולפני שהוא כאילו בוכה, וזה וזה וזה. אה? זה מוכן של זה. כן, סגור, אני אשגיע, וואי, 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 וואי. אבל הבעיה שיש לך עוד רבנים שהם כאילו רבנים גדולים, ו... אני רוצה להגיד מה עושה שם הרב הזה. אני בחופות עושה קצת מצב, כי בדרך כלל בחופות זה אחרי הכתובה יש עצבים. אז אני מביא איזה מילים ככה על הרגיעת העצבים. אתה יודע, מדבר עם אבא של החתן, איזה חתיך אתה, איך אתה נשאר חתיך, הוא בן 200. אבל אז הוא אומר, זה ביטחון, בזכות אשתי, הוא חצי מת, זה בזכות אשתי אני חתיך, הוא חצי מת. אבל הוא אומר, אתה אומר לבן אדם, איך אתה נשאר חתיך, זה מחיר אותו, אתה יודע, חבל, יש כאלה שאני באמת אומר להם את זה, כן? לא, אומר להם את זה באמת, כי זה באמת נכון, כאילו, שעכשיו אני אגיד זה למישהו, יגיד, הוא מסתלבט עליי, כמו שזה, זה מוקלט, כן? יש כאלה שאמרתי להם באמת, חבר'ה. מי שלא, שמור במערכת. אני לא יכול להגיד מה שאני רוצה פה, הכל תשולה. לכן אני מדבר כל ישיבתי. שימו לב טוב.
בקיצור, רבו ישי, אז אתה בא לבן אדם משיב, ותגיד לי, איך אתה נשאר עדיך? איך עושים את זה? איך יהיה את הבן אדם? איך יהיה את הבן אדם? שכאלה באמת, ב-70 תורות ובשורה, נשאר לו 4 שערות ובשורה כל חבל הזמן. כאילו 4, אבל משקיע, העיקר האיכות. לא חשיב בכמות, העיקר האיכות, נשתבח שם עולם. רק רוצה להגיד לכם שאת ההשראות שיש לי ביבי אומר אין לי בשום מקום דרך אגב, כן? את היציאות באמצע ואת ההשראות האלה שכל המקומות אתה יודע, אולי עולה לי איזה אחד תוך כדי, כאילו, חוץ מהקיימים, כן? אבל החדשים זה כאילו, הכל נבנה כאן. בקיצור רבו, תשימו לב טוב. אז אתה אומר לו, אז אני בחופה, עושה קצת שמח. אז סידרתי חופה וקידוש לפני כמה חודשים לבן אדם שהתגרש 3 פעמים. אתם יודעים, מתח בחופה, הוא גרוש, אמא שלו גרושה, אבא שלו גרוש, אמא שלה קלה גרושה, והקלה גם גרושה, ואבא שלה נפטר. כי הוא לא רצה להתגרש. אז בחופה כזאת, מה אתה עושה, אחי? מה אתה עושה? תגיד, התחלתי. שוב אנחנו כאן מתחת לחופה! אתה לא יודע מה קרה לחתן? הוא בלע את העניבה, אחי, אתה לא קרה לחתן. אתה קורא את החתן, זה כיף. איי, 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 יצא רבו ישראל. אז אמר הרב שיינברג, הרב רבי יעקב הרמן, אמריקה, סטופ אין דה נר. הגיע הזמן, we are wrong to learn on Torah. בואו, רוצים ללמוד תורה? בואו נדליק מדורות. מספיק עם הנרות, אמריקה! הגיע הזמן למדורות, וכל הקהל, מספיק עם הנרות, עכשיו זה מדורות, מספיק עם הנרות, עכשיו זה מדורות. זה אני בדימון הפרוע. זה לא היה כזה דבר קרוע, כן. רב שטייר, רב שיינברג נהנה מהוורד שלו, אמר, אופלק, אופלק, הנה, מי זה טרור? נקרא לישיבת טרור. הייתה ישיבה באמריקה, הצלחה משגשגת. אתם יודעים, אמריקה זה כמו ישראל, ישראל, אתה יודע, בישראל שיש כולל, שיש חלב, זה כאילו כולל של עשירים. יש חלב, חבר'ה. חבר'ה, יש חלב. עכשיו יש כוללים שעד שהוא נגמר החלב, כאילו לא יושבים, כאילו יש הלכה, כאילו שעד שהטיפה האחרונה נגמרת, לא יושבים בלחץ. כי עדיין יש חלב במטבח. שמישהו בחוץ לא ייקח. כדי שזה יהיה מקום גידולו. כאילו זה כל השם חלב זה גאה כאילו כל התודעה של הייטק. כמובן, כל השם מסכים לשתות. יש כאלה כהלים, התנאי תענית דיבור, תענית אכילה, ולנשום בקצב אחיד. חסוך על הנשימות יותר מדי, אתה צריך להיות פלוצקה. תסתכל בטור. טוב. שיבה מסגשגת, הכל בסדר, באו ארצות הברית, רבו ישראל. ארצות הברית זה טייבס. הם הולכים עם פיצות ברחוב, אחרו ככה. אין להם אוכל צהריים בארצות הברית. למה? חבל הזמן, טיימי זמני. מי אוכל צהריים בארצות הברית? הישראלים. המסעדות ריקות בהם בצהריים. ואם זה מלאות ישראלים. למה? חבר'ה, אין להם זמן. עסקים בלי סוף, ארוחת ערב וארוחת בוקר, זהו, זהו. ברקפסט, זהו. אבל הישראלי, נגיד אחד בצהריים, בא הביתה, עושה טיש. תראה, די. מנגב, פום פם פום פם, טה נה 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 נה, פום פם פום פם, טה נה נה נה. 25 דקות, אחי. גם מי שעובד, אתה יודע, האינסטלטור, יושב טובע בעלו תימן, אתה רואה אותו עם הלפה, חביבי. לפלפיתם מבני אדם, איזה קירופים, אתה רואה איזה מסירות נפש. אוכל אחי, אוכל, אתה לוקח כסמסם בזקן, ואחר כך יש נופלים שיפקי בצד השני של הזקן, חבל הזמן, כולו אמבה ככה, אתה יודע, לוחץ לך את היד בערבית, אתה מריח כאילו אמבה, כאילו מרחו עליך מנגו ושמו מלח. ישראלים יודעים ליהנות, אחי. מהביוב, שוטף ידיים, עובד בג'ורה, שוטף ידיים, צהריים, אחי. פותח שולחן. מכאן אין להם את השטויות האלה. אתה יודע, שבריחים לומדים, מגש פיצה ופחית אקסל.
What do you want? And they says, ah, woo, exactly, exactly. Well, very, I mean, I know it. Except in America. And it's in Israel. Israel, you know, Shtagel, you say, what? You know, you know, the whole of the Shtagel. אתה תשמע, בסוף היום אתה רואה, אתה רואה את זה כקרקוב! כאילו זה, שטייגל אש! רב שלום לשבטרון, הגואל. הגואל אמר שמי שצרוד בסוף היום מהלימוד, זה הזמר של הקדוש ברוך הוא, כך אומר הגואל. אומר, המנגנים שהקדוש ברוך הוא אוהב זה מי שצרוד בלימוד, אחרי כל היום שהוא למד, ויש לו אחרי זה בלילה, הכל ככה, זה המנגנים של הקדוש ברוך הוא. קוי לו זימר הריצים, חפשי הכל, זה הכל, הכל של השטייגן, הכל שאתה שומע. שלום שלטון פעם אחת הגיע לרופא בגלל הצרוד. אמר לו, בגלל שאתה מעשן. ואז הרופא מתחיל לעשן. לא טוב לעשן. אמר לו, אז למה אתה מעשן? הוא אומר, אתה מעשן ואתה לא צרוד. אמר לו, אז איך אתה מסביר את זה שאתה צרוד? הוא אומר, אני צרוד בטייס, וצעק, אני אביא לו צעקה, הרופא נהיה צרוד מהפחד. לא יכול לענות, שם שלום שלטון האש. רבו ישראל. הוא נהנה כל כך, הייתה ישיבה מסגסגת, ארצות הברית, נכנסים לישיבה. טוב, אבל ישיבה בסגנון ארצות, לומדים טוב! הרב שיינברג הגיע יום אחד ליורצייט של ההורים שלו בירושלים, הוא ראה את ילדי ירושלים, ראה חסידי תולדות, ראה אותו אברהם יצחוק, ראה... אמר, וואי, איזה ילדים טהורים. ילדים טהורים. הוא אמר, בטהרה הזאת שיש פה בירושלים, אני יכול לעשות בשבוע מה שבארצות הברית אני עושה בשנה. הוא הגיע באורות לארצות הברית, אמר להם, רבו ישראל עוברים לירושלים. הישיבה עוברת לירושלים. מי שרוצה שיבוא, מי שלא רוצה שישאר פה. ארצות הברית יעברו לירושלים, ולמאה שערים, מארצות הברית, אתה יודע, שטחים פתוחים, כל אחד יש לו הבית, מגרש כדורגל, כדורסל, בריכה, פתאום בא למאה שערים, הוא לא מבין, כאילו, איך הצנרת פה עובדת? הוא בא לאולמות, רואה מזרקות, זה לא מזרקה, זה הביוב. אתה יודע, בירושלים, לא בטח, זה מזרקה באמצע הבניין. פשוט זה מהשירותים, יוצא את זה. בוא נשאיר את זה אפקט של מזרקה. הריח לא נפקא מינה. מה נפקא מינה? אדם נכנס לאולם, אז כמה דקות אחי, איך בקרה? יש מה, כאילו, אתה משתים לך יותר טוב? כן, זאת. אז מה זה לגן? אבותיי, 70% זה הישג מהישיבה העברית בירושלים. ובגלל שהחבר'ה האלה, אמריקאים, בתלמידי חכמים מוסרי נפש, הרבה גדוי לישראל היו באים לבקר שם בישיבה הרבה פעמים, בפרט בחגים, שבתות היו באים ללמוד שם, להתפעל שם, איך אמר אחד הרבנים שם, אחד, לא זוכר מאחד, אמר שהשכינה בכותל המערבי ובתורה אור. כותל המערבי, תורה אור. השכינה יוצאת כאן, חבר'ה שעזבו עולם הזה, באו ללמוד תאיר. אחד מהרבנים שהגיע, זה היה רב שלמה ברבדה. סיפרתי לכם על התימני, שבוע שעבר, שהוא סיפר שפעם רב שלמה ברבדה סיפר סיפור על רב יצחק מקובנה. אז הוא אמר, שמעתי סיפור מרב שלמה בלעודה, הוא סיפר על רב יצחק מקובנה. זה חזק, באמת, בלעודה יצחק מקובנה, שהוא רציני, הוא בטוח עסק עם קודם קובנה. רב יצחק מקובנה, מסכן, מתאפר בקברו, מה אתה מביא לי קובנו? טוב. רבותיי, רב שלמה ברבדה היה מגיע בשמחה סתירה. אמר, אני מגיע לעמלי תורה האלה בשמחה סתירה. רבו ישראל, היה שמחה סתירה, אני צריך לספר לכם מה זה שמחה סתירה בחורי ישיבות. אתם יודעים, בלבטים, בשמחה תורה לא כולם. אבל רעבים. אתה יודע, אני אצלי בקהילה, רובם מבריחים, וגם הבעלי בתים שיהיו בריאים בצדיקים לומדים תורה אצלנו בהצמדה. ואני מזהיר כל שיחה בליל שמחת תורה. לא רוצה לראות אלה שמסתובבים לי בתיבה באמצע ריקודים, מכירים את אלה? אתה מסיע ריקודים ואתה אומר... אמרתי, אני מסכים לקחת סידורים בחוץ וחומשים, מסתובבו בחוץ. פה רוקדים. הרב שיינברג אמר... שבשבילו מי שלומד בשמחה סתירה בשעת ההקפות זה כמו אחד שרוקד באמצע סדר א' בשמש השנה. תראו לכם, ישיבה לידיית פתאום אחד מתחיל ברוך הוא אלוקינו, זה ישר אשפוז יום. לא ישיבה שם, ברסלב זה זורם, כן, ברסלב זה חלק מהסדר. למדת ולא רקדת כאילו לא למדת. למדת ולא רקדת כאילו לא למדת. פורסם השיר הזה.
פרסם עכשיו. מסלמה, אחי, אתה לומד, אתה לא מודה לקדוש ברוך הוא, אחי, הלימוד שלך הולך לסיטרה, כפרה עליך. אתה לא מחובן ברבנו. יש לך בלבולים, אחי. אבל זה ליטאים, לרקוד גם. שיגנר. אחי, לא מה, נמזיח את זה אותו? לא מה. הוא המשגיח, אבל הוא שמח שהוא לומד. שמח. הוא שמח באמת. שהפסיק לשתות מים, באמצע הסדר. בוא נראה אותו כמה הוא שמח. שוותר לו חצור הלך, מה יש? איתו. וחוזר. אבו ישראל, עברו לירושלים. שלום הברבדה מגיע, שמחה סדירי, אש. אש! בני תרי באוויר. יש כאלה, אתה יודע, בית הכנסיות תוך 40 דקות. חצי שעה בבית כבר. וטוב לי, טוב לי, טוב את פיך. אז כאילו רומז זה תקתקו, טוב לי, טוב לי, תקתקו, יותר טוב לי בבית לאכול. איזה אש. הוא נכנס בדיוק כשהיה את השיר. הנו, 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 אוי עבד עד קודש אבריחו. הנו, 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 אוי עבד עד קודש אבריחו. הנו, הנו. הוא חייב לשיר חבר'ה או לא? הוא נכנס, אמר להם, אף שלום הברבדה, מה זה השיר הזה? לא נשמע לי טוב. הוא אמר לו, זה שיר מפורש, מפורש. אמר להם, לא, הוא לא מגבל רב, זה בעבריך שם איזה זוהר. אמר, לא המילים! איך אתם שרים את זה? זה לא טוב! תארו לעצמכם, אדם בא לאדון שלו, אמר לו, אני, אבל אני, אה? אני, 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 אני ואני, מה העבד שלך? זה נשמע טוב, אנו, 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 אהבת על עצמך, אחי, תראה, תלחת, שתקרא פה. שלח את זה כאן, לא חושב את זה זוכר. ולכן אצל הוויז'ניץ, שמעתי בוויז'ניץ, וגם זה, שרים, אנו, עבדו, עבדו, לא שרים אנו אנו, אנו עבדו עבדו, טוב. הם שמעו את הקטע של רב שלמה ברבדה, הוא שמע, הוא צודק. אמר להם את השיר, אנו עבדו עבדו, אוי עבד, אתה עבד, אתה הרבה מהעבד, מה זה אנו אנו אנו? אני זוכה להיות עבד. יש במשהו משהו, חכה. יש יפה, לאט לאט לאט, אתם רואים יפה. אבל בואו נשמע, זה הרב שלמה ברבדה. והם אהבו את הקטע, אתם יודעים שניתאים אוהבים קטע, זה טוב. עם כל הגשמק, אנו עבדו, עבדו. זה נכנס עם כל הגשמק. אוי עבדו, זה קוד שם. עם כל השמחה. נכנס הרב שיינברג, שומע, אנו עבדו, אומר, חבר'ה, מה קרה, עברתם לעג'ם? הייתם נעוואן? אמרו לו, כבוד הרב, זה הרב ברעודה. אמר להם, לא, לחזור לנעוואן. לחזור ל... אנו, אנו. אנו! מזכיר לנו, כשהייתי ילד, אחד המחסנים של המשקאות היה אחד פרסי בן 200. פעם שאלתי אותו, יש יין? הוא אומר, אין יין. יש ביס... אנו, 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 אנובים! לא הבנתי למה הוא חוזר לשלוש פעמים. היה רשום על הנון, היה נודגש כזה, אז הוא חושב שכאילו זה חלק מהחברה. מיס אנו, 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 אנובים. נשמע כמו אמבולה של עיראקים. בואנו, בואנו, בדיוק, זה נשמע כזה, נשמע, אנו, אנו. בקיצור, נשמע טוב.
בקיצור, נזכרתי בו פתאום, מעננו. אמר להם, תעזבו את הרברעודה, אני אדבר עם הרברעודה אחר כך, מסדר את זה עם חביצק מקובנה, ותעזרו לעם. הם התחילו, נו, טוב, בסעודה, יושבים בסעודה, הרברעודה והרב שטיינברג, הרב שטיינברג קם לדבר. אומר, להיות עבד זה לא חוכמה. יש אנשים שאין להם הרבה צערה, הוא בדיבו עבד. הוא גדל בבית שכולם יראת שמיים, קיבל יראת שמיים, בלי הרבה ניסיונות, וגם שהוא גדל, יש בוחרים שזוכים, שהם עבדים, אז יש לו כאילו, יש לו את האנה שלו, את היצר שלו, אני, הגאווה, אני. אתם יודעים, מה אתם לכם פעם, איזה אחד שהגיע לרב, אמר לו, רב, אני רוצה עושר, אני רוצה עושר. אמר לו, אני רוצה עושר, תוריד את האני, שזה גאווה. תוריד את הרוצה, שזה תאווה. מה יש לך? עושר. תהיה מאושר שתוריד את הגאווה והתאווה. יש אחד שהתאווה אצלו זה אש! מלא אנה! יש אחד שלו, יש לו קצת תאוות, כמו כל בן אדם. אבל בגדול הכל בסדר, אבא שלו ראש ישיבה, אמא שלו ראש כוללים, זה כאן? והאחים שלו, והוא, משפחות שפחות או יותר הכל הולך כתקנו. היי, אומר זה טוב, אבל זה לא כזה חוכמה גדולה. החוכמה היא, חביבי, להיות עבדה, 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 זה לא כזה, החוכמה היא, שאתה הולך ברחוב, האנה רוצה להרים את העיניים, אבל העבדה אומר, אל תרים, אתה עבד. אתה הולך לישיבה ויש בחור אחד בעייתי שיש לו סמארטפון, האנה אומר, סתכל, אבל העבדה אומר, אל תסתכל. אתה רוצה לישון, אתה עייף, רוצה לוותר לסדר א', האנה אומר, נשאל, חורף, מה אתה קם, מי קם, מסכנים קמים רק. עכשיו בחורף בחורי, יש בחורים ישנים, כמו דובונה, אכפת לי אחי. הוא יושב בישיבה, רק חסר שהמשגיח הרים אותו לגרפס, אתה יודע, עשה קצת גרפס, אתה יודע. חשבי רביץ, רק אוכל ויושן כמו תינוק, רק גרפס, אתה יודע, בואו, עשה, אתה יודע, חזרו לישון. ישנים אחי גמורים לגמרי. האנה רוצה לישון, אבל מה זה לישון? בחורף, אתה יודע. השמיכה מביאה לך כזה כתיפתיות. רבותיי, יש פה תגלית דודו לגביים. זה צחוק שאומר הרבה חבר'ה. הוא היה אומר, רבי ישראל, הוא היה אומר. נראה שיש גשמק בשמיכה של הרב שיפר. יש גשמק. בטח כל השמיכה שלו היא חיוכית, אתה יודע. שחורים כאילו באמצע הלילה נזכר בשיעור. הקרית עפה. הוא קם בלי שמיכה תמיד. יריחון, סמך משה, אמת. אבו ישראל אמר להם, זה החוכמה, לשיר אנו, אנו, אנובים. נזכרתי בו פתאום, שגיע את הקטעים האלה. איפה זה בא לי השטויות האלה, גיד. ואתה רוצה להגיד, נזכר במוכר, הפרדת הפוקסוס. איפה ירק זה גדל הדבר הזה, כן? רבותיי, כל אנה, תהפך אותו לעבדה, זה הגדלס. רבותיי, בחורים יקרים ואברכים יקרים וכל עם ישראל ששומעים אותי כאן, אני בכל אתר ואתר. גם באלג'זירה. סבח אל חר וסבח אל נוח. רבותיי, בחור שיש לו ניסיונות, ואת האנה הוא הופך לעבדה, זה השיר, זה הניגון של המלך. ככה שרים אומר רב שטיינברג, זה הניגון! אחרי ההקדמה שהבאתי לכם, נבין את החתם סופר. אני יכול, חמישה לאחד? אתם מרשים לי, נועם מילימלך? מוקדם מאוד באמת, עוד לא התחלנו באמת. נועם מילימלך, אני מראה לכם את התפריט, נועם מילימלך? מסביר את החתם סופר, משריז את מה שאמרתי עם הנועם מלמלך, מביא לכם את החתם סופר, קוראים עוד מהלך קטן, פחות או יותר כמו הראשון. לא בעצם. לא, אבל נעשה את זה קצר, כמו קצר. ויגש אליו יהודה, והוא מביא אדוני, ידבר נא עבדך דבר. באוזנה, מה יש לה באוזנה? מה זה באוזנה? בואו נעשה פה עכשיו ריכוז קצת, אני מתדלק שנייה. חיים, חיים, חיים. חיים. אבו ישי.
נעמי למלך בברשטון, בברשטון. הסתכלו את הנעמי למלך, מה הביא לה לרעיון? איפה מצינו באוזני אדוני? אומר נעמי למלך, מצינו. כתוב זאת זיכרון בספר ושים באוזני ישוע. מה העניין לשים באוזני ישוע? אתם יודעים שמשה רבנו שאל את ישוע, מה יש במחנה? אמר לו, לא כל ענות חלושה, ולא כל ענות גבורה, ולא... כל ענות אנוכי שומע. מה זה ענות? לא חלושה ולא גבורה, מה הולך בו? אומר אדם מלמלך, גבורה זה פסוקי דזמרה. כשאדם קורא פסוקי דזמרה, מה עושה? זומר את הקוצים, זה גבורה. וענות חלושה זה תפילה, 18 זה נקרא, החליתי. יכול לי, כשאדם נחל, הגבורה אומרת שאם אדם תלוי חכם זה, צריך שיחלה עצמו עליו בתפילה. כשאדם ב-18, וואו, נגמר לי הכוחות. אמרתי לכם, שלום בסבא לרבך אומר, הרי למה חזל קיצור בתפילה בשבת? למה התפילה יותר קצרה? עונג שבס. אתה מקצר לי ב-18 ודופק לי חצי סידור, פסוקי דזמרה, אחי. ואחרי זה, אני מסביר עוד. אתה עוד הלכי, זה לא מערכת תחנת דלק, כאילו שזה 2 שקל וזה, וקוראים אותך בדורדורנט 50 שקל. דורדורנט שעולה כאילו דורדורנט, שיבול נוכרי. דורדורנט. יכול או לא? השבוע סיפר לי איזה אחד, הולך לאיזה חנות של השביתה, אז הוא פגש שם ואומר, זה שביתה פה? אומר, תרגע, אחי, יבול נוכרי. יבול נוכרי, יבול נוכרי, יבול נוכרי. זה בסדר. רבותיי, שבו טוב. אומר הנועם מלמלך, יהושע בן נון לא שמע, לא פסוקי דזמרה, אבל לא זה. אומר יהושע, שבו לא פשוט פשוט. היה כזה קדוש, שהאוזניים שלו שמעו רק דברי קדושה. אחר אמר, תגיד שהם עובדים עובדי זרה. אומר, לא, אני לא שומע פה לא פסוקי דזמרה ולא תפילה, לא יודע. כל ענות, שומע הכל, לא. אומר, הוא כזה קדוש, שהוא לא שמע עבוד הזורע. זה יהושע התלמיד המובהק. עכשיו אומר הנועם מלמלך. כן, כן, כי הוא ידע שהוא מקבל את זה. עכשיו תשמע, הוא אומר לו ככה, כתוב זאת זיכרון בספר. כתוב בתיקוני הזוהר, לא בתיקוני הזוהר, בזוהר, חלק א', שזאת זה השכינה. שאדם לומד הרב ישעיהו גרינשפן. צריך להכניס את השכינה. זויס! זה שכינה. ויאמר משה ליהושע, כתוב זאת זיכרון בספר שאתה לומד, אל תלמד סתם, תלמד עם השכינה. ושאתה מלמד תלמיד, שיהיה לו אוזניים קדושות, ושים באוזני יהושע, כמו שיהושע הקדוש. כתוב זאת זיכרון בספר, ושים באוזני יהושע. יהושע היו לו אוזניים קדושות. ולכן כשאתה מקדש את האוזניים, כך אומר אלוהים מלמלך. נו רבו ישראל, מה זה קשור למה שאמרנו? תשמעו טוב. יש פשט, שלמה צריך, אם כתוב בספר, למה צריך להגיד באוזניים? לא מלך, זה פרשה שלנו. אבל ידבר על הדבר באוזני אדוני. יש דרך אגב אורת על הדרך, כאילו על בהסבר, שמית הזכר, תמחה את זה, הרי כתוב את זה קורא מספר, שים באוזני ישוע, תמחה את זכר המלך. מית בזכר וזכר? שאול. אז אומרים, לכן שלא יהיה טעות, כתוב זאת זיכרון בספר, אבל שים באוזני ישוע. כי בספר אפשר לטעות שזה זכר המלך, ולא זכר. לכן שים את זה באוזני. זה היה דרך אגב. אבל מה נעמי למלך? יהודה מדבר עם יוסף. ואיך אומרים הברסלב? יואבתא, לא? אה? שאול. שאול. מה, מה? רגע, מה היה עם שאול? מה עם שאול? מה היה עם שאול? חמל העם, חמל העם. כן, לא צריך, כן, נכון. שאול זה חמל העם, נכון, צודק. אתה צודק, כן, יואב, כן, יואב, יואב. אחר חם בשאול כזה, חשאול זה מה כל הצורן, שלומע, מה גודל בו זקר, וכן, וכן, משם. מה יואב? זכר, הוא היה בתוך זכר ולא זכר. איך אומרים בברסלב? אחי, קולט עליך קדושה, אחי. יהודה אמר לי יוסף, אחי. לא סתם אמר לו, אחי. תשמע, אחי. כשהם קולטים משהו לא טוב, קולט עליך בלבול, אחי. איך אומר הנועם מלמלך? עיניך מספלות מה עובר עליך. בהתחלה זה מתבלבל להם אייל גולן ונועם מלמלך. לא זוכרים מה אמר אייל גולן, מה אמר נועם מלמלך. עיניך מספלות מה עובר עליך, אחי. איך אמר הזוהר? בדד ישב. הוא מזכיר לך את הדברים. אומר לו יהודה ליוסף, אחי, יש עליך קדושה.
ידבר נא דבר באוזני אדוני. אני רוצה לדבר באוזניים שלך. ואם תשאל איך אני יהודה, רוצה לדבר איתך, כי הרי אתה גוי, משנה למלך גוי. וכביכול אתה תלמיד שלו הגון. ומה אמרנו? כתוב זאת זיכרון בספר, מה זה זאת? נו, מה זה זאת? שכינה. שים באוזני יהושע, מה הכוונה? תלמיד הגון. אומר לו יהודה ליוסף, שמע טוב, אני רוצה לדבר לך באוזניים, ואם תשאל איך אני מוריד את הדרגה שלי יהודה, הגדול שבשבטים. ברכות, סמך ב' עמוד ב', שרבי יהודה היה ראש הדברים בכל מקום. אומרים ששמה גרים, יהודה זה שם חזק, יהודים נקראים יהודה, ישראלים בכל מקום זה ראש. רבותיי, אומר לו, תשמע טוב, אני מדבר איתך באוזניים, ואם תשאל איך אני מוריד את הדרגה שלי, הרי אתה תלמיד שלא עגול ואין לך אוזניים, אומר לו, כי חמוך כפרעה, אומר הנוע מילי מלך, כמו שפרעה הוא שיא הקליפה, אני קולט עליך שאתה שיא הקדושה. כי חמוך כפרעה, כמו שפרעה הוא שיא הקליפה, אני מרגיש קדושה עליך. טוב, שימו לב. איפה שיפר? אני שם עדיין. זה אני אומר, לימה אני אומר למלך. אומר, הרב ביקר תרצוק. רבו ישראל, מי המסרים? רבו ישראל, משנה למלך גוי, לבוש כמו גוי, עם קוקו ועגילים, ככה גננת שלי לפחות ככה צעירה אותו. עליה שלום. ככה אמרה גננת, פורשת. אתה חולק על הגננת? בחילה, לא טועה, אין שאת ריכוז יותר. זהו, נגמר, נגמר, אחי. זהו, לא תקבל קרמבו לשבת. סגור. שמנה לך את הקרוקס, נגמר. הוא קלט עליו קדושה. שירותיי. איזה קדושה היה ליוסף במצרים. אותה יוסף הצדיק אומר הפרון חטא, למה הזוהר כותב ויאנוס בן ויאנוס? אתם יודעים מה פשט ויאנוס בן ויאנוס? ובני, רבו ישראל, עכשיו צריכים שקט, אבל מוחלט, כמו שהיה עד עכשיו, ברוך השם. ובני ישראל עוברים ביבשה בתוך הים, הים סגור חביבי. וכל הישראל, בבא ג'ונה, ים פה, מסלים נבלות מאחור לג'ונה, מה עושים בבא? פתאום מגיע אברונו של יוסף. מגיע הראש של יוסף, בום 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 בום, נאי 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 נאי, היה היה אלה נאי נאי נאי. מגיע הראש של יוסף, ופתאום נכנס הראש של יוסף, ויאנוס, מפני ויאנוס. 60 ריבו לא הצליחו לעבור. לפתוח את הים, יוסף פותח את הים, אומר אדום מסלונים, מקובלנו מאבותינו, שבניסיון של אשת פוטיפר, ליוסף הצדיק היה יצר הרע של 60 ריבו במכה אחת. ויכניס הפלאפון וימשיך להקשיב. 60 איש כוח. 60 ריבו, בסדר, אני מתקשר עם כולם בבקרה, לא צריך להסתכל מזה. אתה בני ברק? בואי סי. ניסי יצר הרע, אתה יודע, אנחנו עם יצר הרע שלנו, עושים כל מיני קומבינות. חמר רב שטיימן, שזה אחד אמר לו, גודרה, אני אעשה פלאפון חסום, ועשיתי הסכם. אני כאילו נותן את המים החולים לצרה, יש לי אייפון, אבל חסום. עכשיו אתה אומר לו, שמע, אני זקן. אני מכיר שנים את היצרה. הוא לא עומד בהסכמים. הוא לא עומד בהסכמים, חביבי. אבוי סייס, אני רק אומר, תעבור את זה, מדור סייס, מתרגש, 60 ריבו! 600 אלף ניסיון יצרה ביהודי אחד. איזה קדושה, איזה קדושה. היא אומרת לו, יוסף, look into me. לכי, השמנה המכוערת, לכי, הסתם, לכי. תחנקי. פי, מי שקצה, מי קצת ריב, מלך מים. לכן, ויאנוס וויאנוס.
הברון רט, אתה אומר פה נקודה בתארת הקודש, שאני אולי רוצה להסביר פה את הדור מסלונים על פי הברון רט בנקודה. רבו ישראל, אתם יודעים, אנחנו גרים בבני ברק, עיר התורה, החסידות והצפיפות. פה שעושים משהו קטן, אתה יודע, לפעמים אתה מדבר, לפני כמה שבועות, בא פה איזה משגיח לאיזו ישיבה פה, שבישיבה לא מסכימים לבוא לבית הכנסת יביע עומר. לא מסכימים. ומישהו אמר להם גם שאם באים לבית עומר, מה שהם אוכלים זה גזל. לא מסכימים לבוא לבית הכנסת שיש פה שיעורים וזה, זה חיישין על להסתפל לספרדים מדי, חיישין על לבוזגלו, חיישין על וקנין, חיישין על ראשן רוס, אתה יודע, שלא יחזרו חס וחלילה, אתה יודע. לא, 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 ישיבה, ישיבה טובה, ישיבה טובה, ישיבה, סתום, ישיבה ברמה גבוהה, ואנחנו אוהבים את הישיבה ולא מזלזלים, חס וחלילה, אוהבים. אבל, הגיע לפה משגיח, אתה יודע, רק בקטע שהוא הסתכל עליי, קלטתי שזה משגיח, אני מקלט משגיחים. הוא מקק, הוא לא משגיח. מקקים אני קולט עוד יותר מהר. ראיתי איך הוא בא עם אדו. ושמסגר לך, עליי כאלה, שאלה, שאלה, כאלה, שאלים והורג אותך, אחר כך הוא הורג אותך כאילו. ואז הוא תלמיד חוכם, כאילו, תראה. הוא בסדר, הסלנגים, הדיבור, עדיף שתלכו לשוק ראש העין אולי. הודיעו פה כל הלילה תשמעות. זה מתריחו, זה... שראיתי אותו, כאילו מה, כאילו אני יודע שהוא עושה עליי אחרי זה ועד. אני מרגיש שאני מתחיל לשקול מילים, לפני כמה שבועות הוא בא לפה. אמרתי, תשמע, אל תיתן לו יותר מדי מילים לפה. פה בזורמים, מכירים, יודעים, אנחנו מורידים את הוורטיק כמו שצריך, באווירה טובה, שעה כזאת מאוחרת, אנשים יושבים, שיהיה אווירה טובה, שיהיה על מה לבוא. אותם מסרים, אותם רעיונות, הדברים נכנסים, אש! אבל, למה עכשיו להביא לו דווקא את ה... רבותיי, חשבנתי לו, עם כל זה שהוא מקק, חמוד וזה, ומתוק, מתוק במתיקות לא עדינה, במתיקות מרובה, עם העיגול האדום הזה. חשבנתי לו. למה? עזב, מחר, איפה ידבר עליי מחר? הוא לא עשה לי שום פוצ'קי, הוא בסדר, הוא תשמע, הוא לא אומר שרב גלזר לא טוב, זה סגנון! זה סגנון! יש בזה משהו רע עם הידיים, זה סגנון! זה מתחיל מקדימה, סגנון! אבו ישראל, וחס ושולם, אם אדם פה עושה, בבני ברק עם חס, זה סגנונות. ודרך אגב, אני חייב להגיד לכם את הגילוי הנאות. אני מבין אותו, הוא רוצה, הוא לא רוצה שבישיבה שלו יהיה כזה סגנון כאילו זורם את זה. מבין אותו. הוא לא רוצה שבחורים כזה שהרב קיבלתי את הדברים סבבה. הוא לא רוצה. הוא לא רוצה שיגידו סבבה, מה רוצה שיגידו זה בסדר כאילו. הוא לא רוצה שיגידו כאילו סוף הדרך. הוא רוצה שיגידו תכליס. לא רוצה שיגידו את המילה דורדורן כאילו שם. אז מה להגיד? אל תגיד כלום. קיצור, לא משנה. אני צוחק. חיברתי כמה קטעים, כן, לא, חיברתי איזה קטע מאיזה מקום אחר באיזה קטע. קיצור. החלק האחרון זה בדיחה, כן? שלא יהיו עוד ועד. טוב. זה סגנונות ואני מבין. ואני גם אומר, שאם המשגיח לא מסכים לבוא לשיעור של הרב גלזר, אז לא באים לשיעור של הרב גלזר, מה עושים? שמע בכל לשון. אם המשגיח... אתם יודעים מה יופי? לא שמתי לב אפילו מה שאמרתי עכשיו. זה מראה שמהשמיים, צפצף, תבוא לשיעור של הרב גלזר, זה מראה לי. תור התור מהגר. תגיד צור רבי ישראל, תשמעו טוב. תשמעו טוב. אה? הרב יגאל מה? אה, הוא כאב לו, הוא כאב לו שככה, מה, לא מסכים. הבנתי. טוב, בלי שמות, בלי שמות. לא, אני קלטתי מקק, לא קלטתי איזה ישיבה, אני קלטתי מקק. קלטתי מקק, לא יודע איזה ישיבה זה, קלטתי את המקק מדין מקק, הוא ככה נאמר. קלטתי את המקק מדין מקק. מה עבר? אה? אני כבר מסכים היום, יפה. טוב. לא בסדר. אני בא רק להביא דוגמה עכשיו, זה לא קשור שם. אל תיכנסו לסצנה.
אם אדם עושה חס ושולם עבירה בבני ברק, נגע במוקצה בשבס. אתם צוחקים, אתם מצחיק, מוקצה? הגוין דרך על אבן והתעלף? אנחנו, אתה יודע, מוקצה אצלנו, אתה יודע, אוי, שחלתי את הפלאפון, טוב, לא נראה מה. אין, אבל הגוין ראה, מה זה? הוא שואל, אם יש איסור לדרוך על אבן, אין, מותר אפילו בפי הלכה לשבת על אבן. מרן מסימן שלחת, לא מותר לשבת על מוקצה, כל מה שאתה לא מנענע אותו בגופו, אין בעיה. שאתה לא מנענע אותו, ואם זה דבר שמתנענע וזה בגופו ולא ברגלו או משהו כזה, ולא בידו ברגלו שיש דרך, מותר, אין בעיה. אבל הגוין ראה מוקצה, הוא התעלף. יש רב אהרון רט הביא בתערת הקודש, אחד האדמו"רים, שיום אחד הוא עבר עם השטריימל ליד איזה מנורה של נרות, הוא התעלף. אמרו לו, רבי, לא היה חילול שבת, לא נגעת במנורה. הוא אומר, נכון, אבל כשראיתי את השטריימל ליד הנרות, היה לי הווה אמינא שזה חילול שבת, ופתאום ראיתי את הגיהנום מול העיניים, ולכן התעלפתי. אז בוא נגיד, יהודי לקח מוקצה בשבת. תשמע, מחר בבני מדברים, פלוני אלמוני. אני זוכר את רב אחד בחולון, יום אחד לא בשבת עם תפילין לבית הכנסת. הוא רב ספרדי כזה זורם, אמר מחילה, אם אתם שואלים למה אנחנו עכשיו לא יודעים חוד תפילין, אני רוצה ללמד אתכם, זה כלי שמנחתו על היתר, אין בעיה, לצורך גבוה, אפילו לאיסור מותר, בית תפילין. זה ספרדים, זה אומר, בוא אחרי תפילין ברחוב, אתה יודע, בית פלאפון, אנחנו נלמד היום בפלאפון בשבת, אז הוא כן, זה הזרימה של הספרדים, חבל על הזמן. טוב, ספרדים זורמים, אש! תורמים, אחי, אמרתי לכם פעם, יש גמרא בסוכה כ"ח עמוד א', הגמרא מספרת שיונתן בן עוזיאל, כל עוף שעבר מעליו היה נשרף. אז אומרים ש... אמרתי לכם, כל דבר בעולם שתיקח. אפשר לכוס הזאת. תשאל חסיד, מה דעתך על הכוס? הוא אומר, או, יש עניין. חסידים מאוד אוהבים עניינים, זה עניין גדול. תשאל ספרדי, מה דעתך? אז הוא אומר, זה סגולה. תשאל ליטאי, הוא אומר, זה בעיה. אז על פי ההקדמה. על פי ההקדמה שעשיתי לך עכשיו, הגמרא מספרת שיונתן בן עוזיאל, כל עוף שהיה עובר מעליו היה נשרף. פעם הגיע איזה ראשי באחד, לבית מדרש. אמרו לו, כבוד רב, לא נעים, על הכובע של ראשי ויונה. הורידה שם את אשר יצר. לא ידעתי שאני יותר מיונתן בן עוזיאל. אצלו כל עוף שעבר היה נשרף, אצלי עם הפחד היא עושה במכנסיים. בקיצור, כשחסיד קורא את הגמרא, שכל עוף שהיה עובר היה נשרף, אומר, וואו, איזה קדושה. ליטאי אומר, רגע, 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 מה עם צער בעל החיים? ספרדים הרי מאחדו שטויות, מריח על האש. יש מנגל, אחי ורעי. הזרימה של אחינו הספרדים. רבותיי, שימו לב טוב. אני ממשיך. אז אני באמצע ג'יגה, משהו שאני יכול להמשיך לדבור שאחרי הנומי למלך. היי, רבה רון רטה, רבה רון רטה. רבה רון רטה. אם יהודי עושה בבני ברק עבירה, יש עליו פצ'קיביל, אתם מכירים שהם מוציאים השגחה בבני ברק לאיזה חנות? אתה בטוח שהוא נהיה אפיקורס. רבוי זי, הוסרה השגחה! ידע ציבור ויזהר! אתה הולך לחנות, אתה בטוח שאתה בטח תראה איזה מישהו עם רובה, אתה יודע, ותמונה של ליברמן מאחורה. ויש לו ילד עם כיפה של בנט. אתה רואה שבסך הכל הוא עבר מלנדאו לשייריס. וואלה, בסיירי ספר, רחמנא ליצלן. אתה מבין מה קורה פה? הוא ידע הציבור ויזהר! מה ייזהר? תהיה גבר, תרשום, הוא עבר לשייריס, הוא עבר לבית יוסף, הוא עבר לרב מחפוד, תרשום! מה? עוד נעשה לו פרסיימס? אל תעשה פרסומת, אל תהרוג אותו, אחי. ידע הציבור ויזהר. וואי, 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 וואי. רבותיי, זה היום הנורא. תדעו לכם, גם בהלכה, יש אנשים שאתה יודע, הוא פוסק, הוא יצא לו משהו בסוגיה, זהו, אין מי יחלוק עליו, כאילו.
כאילו, ומי שלא מספר כמה הוא, אז נגמר. וואו, וואו, זה פחד פחדים. כאילו, כל העולם לא נברא אלה בשבילי, כי פשוטו. אתה תעשה שבילי, שביל, משהו גורסיני. לא, תתה שבילי, כל זה שבילי. צעזה שבילי. אני חוזר עכשיו, אחרי זה. אבל מי שעושה פה בלגן, מסכן, הוסרה השגחה, תראה, ידעת. אם אדם עשה איזה משהו, ולא הלך לבייס דין, ולא שמע לבייס דין, דוגמה. וואי, וואי, וואי. בצדק, הגמרא אומרת שמי שלא שומע לבייס דין לא יצא את דינה, מותר לפרסם אותו, הגמרא אומרת שבמועד קטן תצא עמוד א', להחרים נכסיו וכולי. מכאן עומדים שהפקר בדין, הפקר! חביבי, פה בבני ברק, אתה עושה, פה בבני ברק אתה עושה, הכולו בשורה, מחר אתה מקבל חביבי, פשקביל. יוסף הצדיק במצרים, חבר'ה, לא פשקביל. בואו ניתן לנו דוגמה קטנה, אתם יודעים, יש בבני ברק, בלילה, בלילות, פתאום אתה רואה רכב ליד עץ, ואתה רואה שם חלליות, פתאום אתה רואה איזה אחד עם סמארטפון, שהוא רצה לברוח מכל ה... זה מטרות לך. הוא ברח לגני רפואה, זהו, ויגלוש. ויקר גלש שם גלש, פתן החלב רוח הקליפה, גולש חביבי עד כי יבוא, כי לא יבוא שהיא לא בשבילו חסר. רבו ישראל, למה? יש לך עומס לגלוש בבני ברק. כל ילד שעובר, שייגת! טרייף, חזיר! עד כאן. היה אצלנו בחור ליד המקווה שמכר תפוחים של היתר מכירה. אתם יודעים מה עשו לו? אתם יודעים מה עשו לו? יותר איזה שלטים, יותר מכירה. הכרים אותו לגמרי. מה זה? מי שקונה שם, מסייע בעדו ואוויר, אל תקנה גם תמר, שם התמר נגע בתפוח. ולהיזהר, לא לשתות מהקשית, אולי עשה קש מהמקל של התפוח. עד כאן. סגור? המחשה ברורה. אין יותר ברור מזה, חבר'ה. יוסף במצרים יכול לעשות מה בא לו. מכירים את השבבליקים? אני עושה מה בא לי, זה אני, סוג, פוס, זה אני, ככה, מה בא לי, לך, ככה, לך, כן, בוא, סוג. מכירים את הלך? זה נפשי. הם מוכרים ברווחה, החבר'ה האלה. יש להם תואר ממם, גם מפגר, גם טומטם. אני ככה, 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 אני ככה. נפשי, כל הסעיפים. להמליץ לו ללכת לרווחה זה 100% דחות. יוסף במצרים יכל לעשות מה בא לו. שום פצ'קביל, לא ועדת הרבונים, לא הוסרה השגחה, לא רבנו סורוך, לא צטמא, לא גיבה, לא, אין. לא, לא ריח הניחויח של הבויש. ריח הניחויח. שאלה למי? זה שקיבל את הבועש הזה שעובר ליד בלב שם. זה הכי ראה. אין! עוד בעד כולם יהיו, חבר'ה, כולם, עוד בעד אנחנו בדרך כולם סטמר, כן? שלא יהיה לכם היוונות. בקצב הזה של הממשלה, כולם סטמר עוד בעד. גם שיפר. אני שם אחי. אתה שנים סטמר, ידוע. אתה לא מצביע. ואיך תסביע? אתה כל כבר אומרת האיש. זה לא כל הקהל ביאב. איש על עצמי. אתה פטור מעצמך. אבו ישראל. אף אחד לא רואה. שם נמדד האדם. אבו ישראל, יש בחורים בישיבה שכולם לידו הכל בסדר. מה קורה שהוא בחדר חדרים? מה קורה בבין הזמנים, מה קורה שבא שבת חופשה, חדר שלו הפרטי. אתה יוסף הצדיק עכשיו.
שב את עשם הצדיק, ודע לך, מזה האדם נבנה! עכשיו, עכשיו, אחרי הנועם מלימנה שאמרתי, להבין תחת הספר. רבן גרנט אומר, שלמה יוסף נפתח לו הים? רבן גרנט מחדד את זה, כתוב בזוהר, שלא כולם נקראים הצדיק. מי נקרא הצדיק? יוסף הצדיק. אומר הזוהר, למה נקרא צדיק? כי מי שעומד בניסיון נקרא צדיק. רבו ישראל, יוסף היחיד שעומד בניסיון? אברהם אבינו התנסה בעשרה ניסיונות. למה הוא נקרא אברהם אבינו ולא יוסף אברהם הצדיק? אומר הברון רטה, כי אברהם היה גדול הדור. אם הוא יעשה פדיחה, זה בושה בכל העולם. יצחק יעשה עבירה, זה בושה. יעקב, זה בושה! היה להם שם. יוסף יכל לעשות מה בא לו. מי שעומד בניסיון, אומר הברון רטה, בחדרי חדרים! זה היה ויאנוס, בלב ויאנוס. אומר, הים הוא נסתר. אתם יודעים, רבותיי, יש עולם בים. מה שיש בים, שם יש בים. יש עולם, הים הוא נסתר. כתוב במדרש שהתשובה זה כמו ים. עומק, עומק, הכל נסתר שם. לכן שיוסף הצדיק, הניסיון היה נסתר, לכן הים שהוא נסתר, נפקע, אומר רבה מולרתה. רב שיהו, שמעת נכון? רבה מולרתה. עכשיו תראו, אחרי הנועם מלימלך, אני מסיים, זהו, זה, עד אחד וחצי. בסדר? סגור? עד אחד וחצי? זהו, אחת המספר נועם מלימלך, מה שהבטחתי לכם זה שיושב הרבה בלי לדעות, למהלך השני. תזכירו לי מהלך השני, תזכירו לי משהו על מחילה, מחילות. תזכירו לי. לא, לא, זה לא צריך, יחד לשם. הרבה יש שמות טוב. מה אמר נועם מלימלך? שיוסף הצדיק הגיע לקדושת האוזניים, שיהודה חושב שהוא מלך גוי, והוא כנגד פרעה בקליפה. מה אומר השפת אמת? יוסף הצדיק הגיע לכזו דרגה, עילאית של מחילה, יישר כוח ששיברתם, שיש דרגות של אמונה. אומר החתם סופר שאומר להם אני יוסף פרעה דוד חי אומר וואו עכשיו אולי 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 משהו אולי אולי משהו בחידוד קטן כתוב שאומר להם תגידו לאבי שיבוא יבוא שסמן אלוהים לאדון בכל מצרים ראיתי אחד ההסברים אני לא זוכר אחד מספרי החסידות אומר שתגידו לאבא שסמן אלוהים לאדון מכל מצרים, שאף על פי שהוא פוחד מגיא ומכבוד, אני הגעתי לדרגה שאני לא פוחד מכבוד. סמן אלוהים לאדון מכל מצרים, ואני עדיין הבן שלו עובר אותו, לא עושה לי כלום הכבוד, שום דבר. יוסף הצדיק, צדיק תמים, צדיק אורגינל. עכשיו נביא את החתם סופר. אמר להם, אני יוסף, יא, אתה יוסף? איך זה יכול להיות שבן אדם שנים... נמצא במצרים ובכזאת קדושה כיפיה מדבר עליכם אמר למה אתם שואלים למה אני קדוש? הרי זרקתם אותי למצרים יש לכם טעות זה לא אשר זרקתם אלא בגלל שזרקתם הגעתי לקדושה הזאת אני יוסף עריכם למה? אשר מכרתם אותי מצרים אומר את המסבר בגלל שמכרתם אותי מצרים אני הייתי יוסף הצדיק בזאת דרגה הניסיונות האן העבדה שהאבדה האן הנשבר באבדה בגלל שמכרתם אותי למצרים לכן יצאתי בכזאת דרגה אמרנו רבי ישראל רק דבר אחד יש לי עוד 4 דקות אז אני אקצר את מה שאני רוצה להגיד אחרי שזה קרה, אשר יישר כוח. יש בזה משהו, מה שאתה אומר, אנחנו נדבר על זה. זה טוב, טוב. עכשיו תשמע, אולי חלק... אוקיי, נמצא, אני אומר את זה הרבה... כן, כן, אני... אולי 4 דקות האלה, יתנו לך עוד משהו. אני אעשה את זה, אני אעשה את זה שמהלך הזה, סיבי קצרה. כתוב שכנגד 10 השבטים, היו 10 הרוגי. למה? מה אמר להם? אני יוסף אחיכם, שלא אתם שלחתים אותי, האלוהים, למחיה, אל תעצבו, אל תרגזו בדרך. מה זה אל תרגזו בדרך? אל תפסו פסיעה גסה. אתה אומר, טוב, חכה, זה רבו שפיישטיין, לכאורה, אל תפסו פסיעה גסה. למה יעקב לא אמר להם לא לפסוע פסיעה גסה? אחד ההסברים היפים, כתוב שאדם לא יפסה פסיעה גסה. כי פסיעה גסה לוקחת אחד מ-500 מאור עיניו של האדם. אבל מתי זה חוזר? אומרת, מה באור ובין דף? צריך מחד מהאזור הזה. שמעדר בקידוש הזה בשימשה. זאת אומרת, לא יפסה פסיעה גסה, שלפסיעה גסה לוקחת אחד מ-500 מאור עיניו של אדם. ומתי זה חוזר? מתי זה חוזר? זה חוזר בקידוש של שבס. אה? גם בירובן, גם בירובן, גם בירובן לפיה. זה חוזר בקידוש של ערב שבס. איך אומרת הגמרא?
אבל הם שמכרו אותם קיבלו על עצמם. אז מה השאלה? למה יעקב לא אמר להם? תשובה היא שהם מכרו אותם קיבלו על עצמם שלא שותים יין. ולכן אין מה לצוות, כי הם לא פסו פסיעה גסה, כי אין להם את התקנה של היין. אבל עכשיו, אחרי שהם ראו את יוסף, הם יכולים לשתות יין, ואז יכול להיות שהם יסמכו על זה וילכו פסיעה גסה ולשתי יין. אמרו, לא חבר'ה, לא, לא, לא נתחילה, רק בדיעבד אם אדם פסה יש לו יין, אבל אל תרגיסו בדרך, אל תפסו פסיעה גסה. רבו ישראל, אין אוהב אתה מחל להם, אומר רב משה פיינשטיין, הוא לא מחל להם. נשאר לי שתי דקות, אני אעשה את זה בשתיים, שתי דקות וחצי. חיפשתי בכל הפרשה, אין מחול, אומר משה פיינשטיין. והוא לומד מזה גם דין, ליום הכיפורים. כשאתה מבקש מחילה מיום הכיפורים בן אדם, צריך שיגיד המילה מחול. לא יגיד לך, שמע, הכל בסדר, אחי. כל טוב. כל טוב. כאילו, חכה. שיגיד מחול. מחול, ואז אתה יכול להתרגוע, עשה גם לחול. אבל כל זמן שהוא לא אומר מחול, אחי, אתה עדיין בשבלול. עד כאן. למה הוא לא מחל? אני יוסף, עוד אבי חי. אותה שמו פשט, מהרם שפירא מלובלין, זכותו דגן על כל ישראל למנה, צדיק יסוד עולם, מעמיד תורה, מרביץ תורה, נפטר בגיל 47, אבל תראה מה, כל העולם עומד על מהרם שפירא מלובלין. כמה שיעורים, זכותו על מהרם שפירא מלובלין. הוא אמר להם, חבר'ה, אתם יודעים, אתם עשיתם לי רע מאוד. שזרקתם אותי מצרים לא נורא, אבל יש בעיה אחת. שמתם לב, שאתם כל הזמן אמרתם, עבדך אבינו, עבדך אבינו, עבדך אבינו, עבדך אבינו. ואתם יודעים מה? זה לא כזה שרף לי בלב שאמרתם את זה. התקררתי בקרבה לאבא שלימד אותי תורה. הורדתם לי את החום, את היידישקייט הורדתם לי. אמר, עוד אבי חי, אני יוסף, תראו, דיברתם אבי, עבדך אבי, ואין לי את החום. הורדתם לי את הברן, הורדתם לי החום. לקחתם לי את החברותה, את החום של החברותה, ניתקתם אותי מהתרש של אבא, מהאהבה, הוא נתן לי את כל החיים של האבא הזה. למדתי לי תורה, כי בן זקונים הוא לא, כל מה שלמד בשם ועבר, העביר לו. הכל נתן לי, ואני הייתי קר. עוד אבי חי, לא מוכל לכם. רבו ישראל, הוא לא מחל להם. למחול על הפסד ברוחני, על זה שנחשים והקרבים ומצרים, העלו אותי בדרגה, אבל תכלס, לקחתם לי את החברוסה, לקחתם לי את התיר, לקחתם את הרוחניות. הורדתם לי את היראת שמיים בדרגות של יוסף הצדיק. רבותי היקרים, ופה אני רק רוצה להגיד. תדעו לכם, בחור שמביא לבחור אחר לראות איזה מכשיר, מראה לו איזה סמארטפון, תדע לך, אין לך על זה מכילה, אתה מקרר את הבן אדם. אדם שהרי נופל בסמארטפון ואתה מפיל אחרים בגלל שאתה מסכן, אתה רוצה שיהיה לך חברים למסכנות, כי זה לא נובע אצלך מאיזה משהו, אין לך כלום, הרי אדם בחור, רוב הבחורים אליהם הם כלום, דבר, בחור, בחור שיש לו מצב, בחור שיש לו משהו מעצמו, יש לו תוכן, הוא לא הולך משרים כאלה. מי הולך לזה? הם טומטמים, סליחה שאני ככה מדבר. מי מחייך לעצמו? מי, זה בן אדם נורמלי חייך לעצמו? מי, זה נראה לכם בן אדם נורמלי? בן אדם שמאופס בדעות שלו? זה אנשים שלא היה להם צעצועים בילדות, סבלו. יש להם מוח ריק, אין עירורי עבירה מגיעים לאדם אלא למוח שפנוי מהחוכמה, נקודה סטופ. נפילות יש לכולם, אני מדבר על אלה הסמארטפוניסטים. מי לוקח את זה? אז הוא מסכן, הוא לא רוצה להישאר לבד. למה שאני לבד אבל וכולם נורמליים? אז נאבל עוד כמה אבלים. תדעו לכם רבו ישראל, מי שעושה את זה אוטומטית, מה קורה? בואי סייט, תשתכלו, מי שיש לו סמארטפון, עזוב עכשיו שמירת העיניים ושמירת העיניים. זה פשיטה. יורד כל החום. כמה סמארטפוניסטים אתם מכירים שיודעים מה זה שבס? שיודעים מה זה שירי שבס, שיש להם פסוקי דזמרה בקולי קולות, שיש להם 18 שעומדים באצילות, שהתורה שלהם בהירה וטובה והלימוד שלהם מונח טוב. כמה כאלה אתם מכירים? כמה? זה מוריד בחום. דבר ראשון זה מוריד את היידישקייט, מוריד את האבי, העוד אבי חי, זה מוריד את האחי אנוכי מבקש, את הפריים, מוריד את כל האש! רבו ישראל, על זה אין מכיל, על היובס הזה שייבשת את הבחור, על זה אין מכילה, אחרי לא מחלה. רבו ישראל, ישר כוח על ההקשבה, אתם מתוקים את דבש ונפת צופים, שנזכה בסייעתא דשמיא כולנו, נתקדש ונתאר, ללמוד ולמד לשמור ולעשות כמה דעות, התיש יהיה רגיל בתרשם שבת רגיל, התיש בשעה 9 בפתח הדביר, הברבנר 48. יש גם שיעור נשים, מי שרוצה לשלוח במוצאי שבת, בסייעתא דשמיא, ויום שלישי שיעור על שבס, כמו שאמרנו, גם בעזר השם יתברך. יהיה בשובבים, רבו ישראל, עוד מילה אחת, בשובבים, ימי השובבים,
כנראה בחטא בשבט, אני מכין אתכם מעכשיו, תהיה נסיעה רצינית בצפון, עם מאתכם מהבוקר עד ערב, עם הרבה, לא, יום חול בשבועים, יום חטא בשבט, כמובן, מי שבא, כמה זה עולה? עכשיו אתם מארגנים, לא יודע, אני רק אהב שם, כאילו, אני בסך הכל רק מארגן את זה. בקיצור, איזה אוטובוס, כלום מה זה, זה היה כאן אוטובוס, בעזר השם, דבר עוד, דבר שלכם לשבט. אבל תרגילו שבשבועים יש לנו נסיעה, אבל לא על חשבון הסדורים, חבר'ה, שמי שבישיבה מקבידים כמו שצריך, שלא יבוא. שבת יהיה גם שבת בסיעת, נשמע, עובדים על זה בעזר השם. יש אומרים שגם שבת יהיה עוד יומיים, אז כאילו עובדים על זה, כאילו. זה הכי נסיעת. עוד משהו שאני צריך להודיע, שלא יודעתי, רבי חנניה, בקשר מרצה, הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, וכך.